אני מקבל את המציאות, אני לא מקבל את המציאות, אני נגד המציאות, אני לא נגד המציאות, אני נלחם בה, אני נלחמת בי. כל הסיפורים האלה יש משהו שהוא מחוץ לזה. עכשיו, כדי לצאת מחוץ ללופ הזה של מקבל את המציאות, לא מקבל את המציאות, בשביל זה צריך לראות, בשביל זה צריך לשחרר את האחיזה שלך מתקבל את המציאות. ואת יש לך בראש רעיון שהתגבש, כאילו חיית הרבה שנים, והתגבש לך רעיון. הכי טוב זה לקבל את המציאות, נניח. הכי טוב לי להרגיש הכי טוב. אבל אני אין לי את זה במלא. כאילו אני לא אומר, אני לא כאילו... לא, לא, בתחושה, בתחושה. חשיבה בסדר, זה כל לבד. כאילו אני לא... כן, אבל זה קורה כי אתה מבין שזה עדיף לך. אם נגיד מחר היית מגלה שאם כל פעם שיש לך בעיה אתה אומר, אתה סופר מ-3 עד 1 הפוך, 3 פעמים ונפטר הבעיה, היית עושה את זה, אני מניח, נכון? נכון? כן, אבל אני מרגיש כאילו שאתה הולך ב... כאילו אתה לוקח את מה שאמרתי ואתה מתמקד על דבר אחד שזה קצת יותר רחב. זה לא שכם אני הופך להיות צמח בחיים, אני גם עושה פעולות, אני גם כאילו משקיע ונלחם והכל. אבל זה, יש כאילו... יש לי כאילו בסיס אחר, כאילו... שלא צריך לקרות כלום, מה זה משנה מה יקרה. של נוער מושתת, של נוער מושתת. על כלום. הוא לא יכול להיות מושתת, זה לא רעיון. זה כאילו... כלום. מה אתה בא, אבל מה אתה אומר בזה בעצם? מה התחדש לך ביחס למה שחשבת לפני 3 שנים? שעכשיו זה כאילו יותר ברור לי, יותר בהיר לי. שמה? שכאילו, שאם אני נלחם, אני בוחר לי לחיים, שאם אני עצוב, אני זה ש... פתאום החלטתי שאני עצוב, למה כאיזה משהו? התברר לך שאתה זה שבוחר את זה? איך אתה יודע שאתה בוחר את זה? לפי איזה, לפי... איך הבנת שאתה בוחר את זה? סתם לדוגמה, אני אומר, אם פעם, מה... סתם לדוגמה. אם פעם, דוגמה... נגיד, הייתי צריך איזה משהו, נגיד... רגע, אתה אמרת, התברר לי שאני בוחר את זה, נכון? אני צריך אבל להסביר את מה שאמרת. אוקיי. נגיד עכשיו, אם פעם חשבתי שכדומה, אם יהיה לי כסף אז יהיה לי טוב, סתם דוגמה, אז אם אני יודע שזה... כסף זה כסף, וטוב זה משהו אחר, ואני יכול להרבב. אם כאילו, סתם דוגמה, אם יהיה לי אוטו, אז אני ארגיש ככה, ואם אני סתם דוגמה, תהיה לי מישהי, אז כבר הבנתי שכאילו, זה הכל כאילו צורות, שאני נותן אליהם ביטוי שיפוט, ואני יכול גם לשנות את זה. עזוב שיש לי כאילו התניות וכל מיני דברים של החברה, ומה שרוגלתי ומה שאני חושב, אבל אם אני מסתכל על הכל בצורה אישית, אין שם כלום. אז אני יכול כאילו עוד הרבה יותר, כאילו, אין לי כאילו, המחויבים שלי הם לא כאילו אוטומטיים, כאילו מלאים. אני יכול לשחק איתם. טוב, בוא אני אגיד על זה משהו. אתם הבנתם אותו בערך, מה שהוא אומר? מה הוא אומר? שבאופן יחסי הוא רואה שדברים זה, יש מהות וצורה, הוא מבין שהמהות היא מחויבת, הצורה לא מחויבת, אתה יכול לפרש את הדברים שאתה רוצה, באופן יחסי הם ניטרליים. אתה תבחר איך לפרש אותם, תפרש ככה, תפרש ככה, ואם תבחר לפרש אותם לא תפרש לטות, תפרש אותם. ועוד משהו, והדברים, וכל מה שעולה, כאילו, הרעיונות שלי, והתפיסות שלי, והצרכים שלי, והרצונות שלי, אין כאילו שום דבר קבוע, זה בא והולך, היום זה ככה, מחר זה ככה, פתאום זה ככה, פתאום עוד הבנה, פחות הבנה, פעם אני רוצה ככה, פעם אני רוצה ככה, פעם טוב לי, פעם רע לי, פעם בסדר לי, פעם לא בסדר לי. כאילו זה כל הזמן, זה כאילו... ויש איזה משהו כאילו שרואה את זה. השאלה אם הוא בוחר להתאפס בזה או לא. למה שהוא לא יבחר להתאפס בזה כל הזמן? אז הוא השתגע, מה זה להתאפס בזה? למה שהוא השתגע? על מה אתה רוצה להתאפס? על התחושות שלך? על הרגשות שלך? לא, שיתאפס כל הזמן. זה כמו אוכל, אתה בא היום אחד אתה אוהב את זה, ומחר אתה אוהב את זה, וכן אתה שואל אותך, רגע, אבל פעם אהבתי את זה, למה אהבתי את זה ולא אחרי אמרו את זה? קשה, אתה אוהב את זה. אתה לא יכול לתפוס את זה, כאילו, להגיד, זאת אומרת, אני גם שם לב שהרבה אנשים אומרים כאילו שהוא מכיר את עצמו, אז הוא מקבע את עצמו, אני אוהב את זה, אני עושה ככה, לי יש כבוד, לי יש זה, והחיים כל כך דינמיים, שהכל משתנה כאילו, מה אתה מדבר איתי על הכבוד שלך, מה אתה מדבר איתי על הכללים שלך, הדברים כאילו שונים. טוב, מה השאלות שפתוחות ביחס למה שהוא אמר? או איזה הערות במרכאות צריך להעיר ביחס למה שהוא אמר? קודם כל טוב לו עם מה שהוא עושה, לכן אחרת אולי מדבר על זה. אבל אם מנסים להסתכל על זה מבחוץ, איזה דברים פתוחים יש ביחס למה שהוא אמר? איזה שאלות נשאלות? קודם כל, מה החיסרון של מה שהוא אמר? כי התפיסה הזאת יש לה גם חיסרון. כאילו, אם לתפיסה הזאת היה רק יתרון, כולם היו חושבים את זה. כאילו, זה היה קורה מעצמו יותר. אני יכול להגיד מה החיסרון? החיסרון שאתה... כאילו, אתה לא יכול לאהוב 100%, אתה לא יכול לסבור 100%. לא, שנייה, כאילו, שנייה, אתה כאילו... כאילו, פחות מזדהים. למה זה יתרון? שנייה. בא בן אדם אומר, מצאתי את הדרך לאושר, לא הוא, מישהו אחר אומר, מצאתי את הדרך לאושר, הדרך לאושר אומרת, תאמין באלוהים. בא מישהו אחר אומר, הדרך לאושר אומרת, תעשה מדיטציה, הדרך לאושר אומרת, תקבל את המציאות, הדרך לאושר אומרת, איקס, משהו איקס. עכשיו יש פה כמה שאלות שנשאלות
ולא משנה מה הדרך, מה הדרך שנאמרה. דבר ראשון, אוטומטית צריך לחפש מה החיסרון של זה. כי אני אומר שיש איזה בזה חיסרון, אפשר גם למצוא אותו, כי בכל דבר יש חיסרון. יש חיסרון יש חיסרון בלקבל את המציאות איך שהיא. זאת אומרת, לכאורה, על פי ההגדרה, להרגיש טוב זה לא ללחם המציאות. לא ללחם המציאות, זה לקבל את המציאות. אז אם אני אקבל את המציאות, אני ארגיש טוב. לכאורה, זה הגיוני, כאילו, זה אפילו זה ההגדרה אפילו. אבל יש בזה עוד דבר, זה לא שאתה מקבל את המציאות, אבל אתה לא עושה פעולות. אני מבין, אני מכיר את התיאוריות האלה. לא, אני לא מדבר שקבע שום תיאוריה, אני מדבר איתך עליי. זה לא משנה איזה תיאוריה תביא. זה לא משנה איזה פירוש תפרש. כשאתה מביא תפיסה, כשאתה אומר, אני רואה את החיים ככה, פירושו ולא אחרת. לא משנה איך תסביר לי את זה, תסביר לי שאתה מתכוון להגיד שזה תלוי ושזה ככה ושזה גם ככה, זה לא משנה איך תשאול את זה. כשאתה אומר לי, אני רואה ככה, זה בעצם ולא אחרת. מסכים איתי? עכשיו, אתה יכול להגיד נכון, אז מה? בסדר, לגיטימי, אבל אני רוצה לחדד את זה. כשמישהו אומר, אני רואה את החיים ככה, הוא מדבר מפוזיציה של בן אדם שיודע. אוקיי, הוא יודע, יש לו ניסיון בחיים. וזו התפיסה שהתגבשה לו בראש, הוא יודע את הדברים, הוא לא, אני לא אומר שהוא טוען לידע מוחלט, אבל הוא מדבר כרגע מפוזיציה של בינם שיודע, הוא יודע שככה זה טוב וככה זה עדיף, לפחות הוא חושב שזה עדיף לו כרגע, אוקיי, הוא מדבר מפוזיציה של יודע עכשיו. כשמישהו נותן תפיסה, הוא בעצם שולל את התפיסה הנגדית, וגם הוא מגיד שהוא לא שולל, הוא רק מתכוון להגיד שיש עוד אפשרות, לא משנה איך לסובב את זה, אמרת שזה ככה, אם אמרת בזה משהו, בעצם באת להגיד שזה לא אחרת. כי אם זה גם אחרת, אז מה אמרת? כי לא אמרת כלום. עכשיו, קודם כל, אם ההפך של זה נכון באותו מידה, אז לא אמרת כלום, בסדר? אבל אמרת משהו, זאת אומרת שההפך של זה לא נכון באותו מידה. עכשיו, אז אני אומר קודם כל ככה, קודם כל כמה שאלות פתוחות שיש לנו. כשמישהו מביא תיאוריה, דרך אל עושר עוברת דרך האמונה באלוהים, נניח יש לנו שלוש שאלות. קודם כל, אחד, מה היתרון, מה החיסרון בלהאמין באלוהים, או במילים אחרות, מה היתרון בלא להאמין באלוהים? יש יתרון גם בהפך, כי המציאות היא מכילה בתוכה גם את התפיסה הזאת וגם את ההפך, אז מה היתרון בהפך? כאילו, מה קורה בהפך? דבר שני, זה איך עושים את זה? כאילו, אוקיי, בוא נניח נגיד שבאמת הדרך אלא אושרי להאמין באלוהים, אבל איך אני יכול להאמין באלוהים? כאילו, ודבר שלישי גם כן, האם באמת אני יכול להאמין באלוהים ב-100%? כאילו, אם זה כל כך טוב, האם אני יכול לקחת את זה עד הסוף? שזה, שמה סגור? שרש כזה. זה כאילו, יש פה כמה נקודות להתבוננות. נקודה ראשונה, עוד פעם, זה מה קורה עם ההפך. עם ההפך של זה. נקודה שנייה, אוקיי, נניח שזה נכון, איך מגיעים לזה? וג' גם אם נמצאת הדרך איך מגיעים לזה, האם אפשר להגיע לזה באופן מוחלט? עכשיו, אני אומר שמי שיתבונן בזה, אז שהוא ישאל את עצמו מה עם ההפך, הוא יראה שיש יתרון גם בהפך. כשהוא ישאל את עצמו איך, ואז ממילא זה יגרום לו לרצות משהו שהוא מחוץ לזה או להפך שלו. אם אתה נגיד לעצמך, אוקיי, מה אמרתי בעצם? אוקיי, אם זאת האמת המוחלטת, או שאולי בכלל יותר טוב להיות בדעה ההפוכה, תגלה שיש גם יתרונות בדעה ההפוכה, וזה יגרום לך בעצם לרצות להיות מחוץ לשתיהם, או לעוד שניהם ביחד. דבר שני, אם תשאל את עצמך איך מגיעים לזה, אתה תראה שיש פה לופ, כי כאילו בשביל להגיע לזה, אתה צריך לעשות משהו מסוים שלבור איך אתה יכול לעשות אותו. הדבר נוסף, האם אפשר לעשות את זה ב-100%, אתה תראה ש... אתה לא יכול ב-100% לקבל את המציאות, אז עוד פעם לופ כזה, כאילו, למה אפשר לך? לא, לא, אבל זה העניין שהמלל דופק פה את העניין, כאילו זה אפילו שכלי. המלל לא דופק את העניין. כי אתה אומר, אני מקבל את המציאות, אז רק שאתה, אם עכשיו כאילו יכאב לי, אז אני לא רוצה להזיז את הרגל. אני כן אזיז את הרגל. אבל יש הבדל בין היום לבין פעם. שפעם כאב לי, אז כאילו הייתי כל כולי בתוך הכאב, איזה מסכן אני או מה קרה. אני מבין אותך. היום כואב לי, אני אזיז את הרגל. כאילו, אני לא מחפש כאילו... תקשיב, גם אם תגיד לי שבסך הכל מה שהתווסף חייב זה שיש לך עוד פרספקטיבה שתמיד שזה לא מחויב. תגיד, אני אעשה את זה, אבל זה פחות מחויב לי מבעבר. נניח. אני יכול להגיד שאני פחות כאילו מכאילו זוהה עם הדברים. אבל אני מנסה להסביר שאפילו בזה יש חיסרון. אני כאילו רוצה שהבן אדם לא... כאילו נותן אופציה שהבן אדם לא יאחז בכלום. אפילו המחשבה שאומרת,
תחשוב שזה אפשרי ולא מחויב, גם זה לא מחויב. יש גם יתרון שתחשוב שזה מחויב ולא אפשרי. בוא נגיד, אמר קודם, זה יותר בוגר, סוג של התבגרות כזאת. הניסיון שלי בחיים הוביל אותי להבנה ש... כאילו הוא תמלל את זה. כן, אבל זה לא מחויב, כי מישהו אחר יכול להגיד. אני, הניסיון שלי בחיים אמר לי שהכי טוב זה להתחיל לראות דברים כמחויבים. פעם ראיתי דברים כאפשריים, עכשיו אני רואה אותם כמחויבים יותר. הוא מתאר תהליך, שפעם הוא מתייחס לדברים בצורה מסוימת, אבל הוא מתייחס אליהם אחרת. כרגע זה עושה לו יותר טוב. עכשיו, השאלה היא, האם באמת זה המודל שצריך לשאוף אליו? אולי זה הפוך. אבל זה כל העניין, שאין פה מודל לשאוף אליו. כי אם אתה מתחיל לשאוף למשהו, אתה כבר נכנס לתוך הגוף ואכלת אותה. אם אתה חושב שכאילו, אתה יש לו מודל להיכנס למשהו ולהגדיר אותו... אבל אתה הבאת עמדה, נכון? אמרת עמדה? אני הבאתי רעיון. אתה חושב שרון הזה הוא אמיתי? קשה לי מה... הוא בעל משמעות, יש לו משמעות כלשהי. יש לזה משמעות למה שאמרת, שאין לזה שום משמעות. שתבין, אני מחדד, אני לא מנס לשלול, אני לא מסביר לך. אני גם מנסה. להגיד משהו בעל משמעות, זה בעצם לשלול את המשמעות ההפוכה. לא משנה איך צבב את זה. כן, אבל... בעצם זה שאמרת משהו, שללת את ההפך שבה. לא משנה מה תגיד. בעצם זה שאמרת, הבנתי בחיים שיהיה בלה בלה בלה, לא משנה, תוך כדי שאתה אומר את זה, אתה שולל את ההפך. וזה הבא עם דיבור. באמת. לא עם דיבור, גם בראשך, גם לי לדבר. גם בתחושה, גם בכל דבר. בעצם זה שאתה חושב על משהו, אתה שולל את ההפך. בוא נזרום עוד קצת. מה החסרונות שיכול להוביל דבר כזה נגיד? מה החיסרון בלקבל את המציאות איך שהיא? מה החיסרון בלא לרצות לשנות המציאות? שבעיקרון, הדבר הזה מוביל לסוף, קודם כל זה גורם לחוסר משמעות, לחוסר מוטיבציה, לחוסר חשק לעשות דברים, יכול להוביל אותך לדיכאון. כן, אתה מביא חוסר טעם בחיים. שזה מוחלט ממש. לא, אבל צריך להחליט, אם זאת הדרך, ואתה תאמץ אותה כמודל, זה יביא אותך לשם. אבל זה כל העניין, זה פה, אני רוצה להדגיש משהו. שאם אתה לא בזה ואתה רוצה לאמץ את זה... שנייה, אז אם זה לא גמישות, אז אם זה לא גמישות, אז אם זה גמישות, אז זה כבר לא אומר כלום, אז מה אמרנו בזה? אני חייב לחדד משהו. מה זה אומר? שאם אתה עושה את זה מתור כאילו שאתה לא שם ואתה עושה את זה, אז אתה באמת יכול כאילו להגיע אתה תתחיל כאילו להגיד, מה, אני אזוז? כאילו... אבל זה לא שאתה הופך להיות צמח, ההפך. עכשיו, אם אני רוצה משהו, אני יכול לרצות אותו הרבה יותר, בהרבה יותר תשוקה. כן, כאילו, אני יכול בטבור באותו רגע גם כאילו לאבד את העניין ממנו. למה אתה צריך להיות אותו? זה יכול להיות כאילו באמצע. זה לא משהו שאני עושה אותו בקטע שקיים אידיאולוגיה או הזדהות. זה משהו שקרה, שקורה לי. זה לא אני כאן בכוונה עושה את זה. תקשיב, אני נותן לך פרספקטיבה. אני רוצה להביא אותך למצב, אם תרצה, להביא אותך למצב שאתה לא תדע שמה שאתה אומר זה נכון. זאת אומרת שכשאתה אומר הבנתי, אתה תהיה מסוגל באותו רגע לחוות שההפך, שכאילו שאם היית אומר את ההפך של זה, זה היה נכון באותו מידה. אתה כאילו אומר, ניסיון שלי בחיים הוביל אותי להבין ש... בלה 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 בלה, אוקיי? עכשיו, כשאתה אומר את זה, אני לפחות חושב שאתה מתכוון למה שאתה אומר. כאילו, אתה לא סתם אומר את זה. כשאתה אומר יש קיר, אתה לא מתכוון לאין קיר, אתה מתכוון ליש קיר. עכשיו, אני כאילו אשמח בשבילך, אם תרצה, אתה יודע, ככיוון, שיהיה לך גם את האופציה לראות שאתה כאילו יכולת להגיד בדיוק את ההפך, ושזה יהיה נכון באותו מידה. עכשיו, אם אתה תצליח, תוך כדי שאתה אומר את מה שאתה אומר, להיות מסוגל להגיד את ההפך ולחוות שזה נכון באותו מידה, זה בעצם יוציא אותך החוצה למה שמקיף את הכל. תבין עכשיו, אם אתה חושב שמה שאתה אומר זה יותר הגיוני אפילו טיפה מההפך של זה, אז אתה לא בשלם. אוקיי. זאת אומרת, אם בן אדם אומר, הבנתי שאם אני מקבל את החיים, אז יש לי יותר שלום, נגיד יותר טוב לי, השאלה אם יכולת לסגנן את זה אחרת, הבנתי שאם אני לא מקבל את החיים, יש לי יותר שלום. בוא נגיד, הבנתי שעדיף לא לקבל את החיים כדי שלא יהיה לי יותר שלום. השאלה, האם המשפטים האלה הגיוניים לך באותו מידה? לדוגמה, כדאי לך לקבל את החיים כדי שיהיה לך בחיים יותר שלום ויותר טוב. משפט. עכשיו, האם המשפט הזה הגיוני לך כמו המשפט של כדאי לך לא לקבל את החיים כי ככה יהיה לך יותר שלום? זה הגיוני לך באותו מידה? לא. האם זה הגיוני לך, המשפט, כדאי לך לא לקבל את המציאות כדי שאז לא יהיה לך יותר שלום? זה הגיוני לך? גם לא. זאת אומרת, יש לך מחויב שעדיף שיהיה שלום, ואתה יש לך מחויב נוסף שאומר שאם תקבל את המציאות אז יהיה לך שלום.
אבל רגע, מי אמר? אולי אם אני, אם אני לא אקבל את המציאות יהיה לי שלום, ואולי אם יהיה לי שלום זה בכלל רע, אולי עדיף שלא יהיה לי שלום המציאות. עכשיו, אני אומר שבסוף כדי לדבר, אתה צריך להגיד משהו. אתה בסוף צריך להגיד, יש קיר או אין קיר. מה עדיף? לקבל, לבחור, לקבל את המציאות או לא לקבל? אבל השאלה אם בראש שלך, כשאתה כאילו מבין, אתה עומד בראש הפירמידה במחרות, ואתה אומר, הבנתי שאם אני מקבל את המציאות, יש לי פחות קונפליקטים יותר טוב לי. השאלה אם היית מסוגל להגיד לעצמך, הבנתי שאם אני, כמה הפכים יש לזה, הבנתי שאם אני לא מקבל את המציאות אז יותר טוב לי, או הבנתי שאם אני לא מקבל את המציאות אז יותר רע לי, וזה עדיף בכלל. עכשיו, כי אם היית מסוגל את שניהם, אם היית מסוגל את שניהם לחוות, אז בעצם אתה בראש האולימפוס. כי אז אתה כאילו, כי אז אתה בוחר לחשוב את מה שאתה חושב עכשיו. כאילו, התפיסת מציאות הזאת, היא רק תפיסה, היא רק פרספקטיבה. אבל היא לא, לא, אבל היא לא יותר הגיונית מאשר ההפך שלה. אל תגיד לי, היא באה והולכת. לא, לא. גם כשהיא באה, שתזכור למה היא לא הגיונית, למה היא הגיונית כמו ההפך שלה, או למה היא לא הגיונית כמו ההפך שלה. אני לדוגמה, נגיד, שאני מסביר לך, תיקח את המחויב ותהפוך אותו לאפשרי, באותו רגע אני יכול להסביר לך למה אם אתה רוצה להיות מאושר, תיקח את האפשרי ותהפוך אותו למחויב. זה לא משנה, אני סתם בוחר בשביל המשחק לנקוט באחת מהעמדות, אבל אני לא באמת חושב שאתה צריך, לא, שאתה צריך להפוך את המחויב לאפשרי, מבחינתי להפוך את האפשרי למחויב. שאני מישהו שואל אותי, מה לעשות? אני יודע שיש שתי אפשרות, או שהפוך את המחויב לאפשרי, או את האפשרי למחויב. או שישיר את זה איך שזה, אתה גם יכול להשאיר את זה גם איך שזה. בוחרים משחק, אז אני יכול להגיד לו, תשאיר הדרך שזה, אני יכול להגיד לו, תהפוך את המחויב לאפשרי, תאפשרי למחויב. אני בוחר אחד מהם. אבל אני לא באמת מאמין שהסוד הדרך אל האושר הוא תזכור שצריך להפוך את המחויב לאפשרי. אני אגיד לך יותר מזה, אפילו עכשיו שאני מדבר, אני גם נוקט עמדה, כי מה אני אומר? כדי להגיע למוחלט, אתה צריך לזכור את ההפך. מי החליט? אולי כדי להגיע למוחלט אני צריך לא לזכור את ההפך, אולי יותר טוב שאני לא אגיע למוחלט. מי החליט? אני זוכר את זה, גם כשעכשיו אני נותן לך נאום, שאתה אומר דעה, אתה צריך לזכור את ההפך שלה, ואז אתה מגיע החוצה וזה וזה. אבל זה לא מחויב, זה לא מחויב. מי אמר צריך להגיע החוצה? ומי אמר שאם תזכור את ההפך תגיע החוצה, אולי אני לא תזכור את ההפך, אולי בכלל אתה כבר בחוץ. עכשיו, השאלה היא אם תוך, עכשיו, מה שאני מנסה להגיד לך, זה שבשביל המשחק פה שאנחנו נוקטים עמדה, אז לצאת לבחוץ צריך לזכור את הצד השני. אתה מבין מה אני אומר? כן, בגדול. מה אתה חושב שאתה מבין? כשאתה אומר, אתה אומר, אתה, אם בן אדם בא לך עם תפיסה מסוימת, נכון? אז כאילו, אז אם, אם אתה רואה את התפיסה המסוימת שלך, ואת כאילו, הניגוד שלה כאותו דבר, כאילו, גם תפיסה, ברגע שבחרת ללכת עם משהו אחד, זה רק צד אחד. ואם אתה רוצה בגדול, כאילו, לצאת ולראות, כאילו, מעל, כאילו, במקיפה יותר גדול, אתה צריך לראות שכאילו, לא משנה איזה, כשכל תפיסה שלא תהיה לך, או כל היפוך שלא יהיה לך, שהוא יהיה שווה בהזדהות שלך, במקרה לזה ככה, כל עוד שיש מילימטר אחד של זה, אתה עדיין בתוך המשחק, כי יש לך משהו אחד שאתה רוצה יותר למשהו אחר. אתה צריך לחוות, אתה צריך לחוות. שהכל כאילו... אתה צריך לחוות שאם אלוהים, לצורך העניין, צמצם את עצמו כדי לברוא את העולם, כאילו תחשוב שיש אלוהים שהוא הכל, הוא צריך איכשהו לצמצם את עצמו, ליצור בתוכו קונפליקט פנימי, כדי שיהיה שתי ישויות, כדי שתהיה ביניהם דינמיקה. אתה צריך במרכאות לחוות את זה, שכשאתה נוקט עמדה, אתה ממש תחווה, אני בוחר לחשוב ככה, באותו מידה, נראה לי הגיוני באותו מידה לחשוב גם ההפך. תבין מה אני אומר? אלוהים הוא מסובב הסיבות. מה זה מסובב הסיבות? הסיבה הראשונה. מה זאת אומרת הסיבה הראשונה? זאת אומרת שהוא לא כפוף לשום סיבה. אבל אם אתה נוקט בעמדה, ואתה חושב שהיא יותר נכונה מההפך שלה, אז אתה כפוף למשהו. זאת אומרת, למה אני חושב את זה? כי זה יותר נכון. אז אתה לא אלוהים. אלוהים לא כפוף לכי יותר נכון. הוא יחליט מה נכון. כדי להגיד אני מחליט מה נכון, זה בעצם להגיד, זה נראה לי הגיוני באותו מידה כמו ההפך. השאלה האם אתה מסוגל לעמוד על הבמה... כרגע לא. לא, תקשיב, סתם, תכף במשל, האם אתה מסוגל לעמוד על הבמה מול עצמך, לתת את הנאום של תובנות שלך על החיים, ותוך כדי זה לראות למה ההפך נכון באותו מידה. אז זה סוג של גם פסגה. אז קודם כל, סעיף א', ברגע שאתה מביא איזה תיאוריה, תחפש מה החסרונות שבה. למה? מה החסרונות שבה? עכשיו, אתה מגלים את החסרונות שבה, אם נגיד אומרים, מה היה קורה אם הייתי עושה רק את זה? מה היה קורה אם התיאוריה הייתה מצליחה? אם אתה תחשוב מה קורה אם זה היה מצליח עד הסוף, אתה תראה את החסרונות של זה. כשיטה, אם יש לך דעה,
שאומרת, נגיד, אתה צריך לעשות X, ואתה רוצה לגלות מה החיסרון של זה, שאל את עצמך, מה קורה אם הייתי מצליח את זה ב-100%? זה היה יותר טוב. אם לא, אז יש בזה חסרונות, אז אנחנו צריכים גם את ההפך. אז מי אמר, אז מי החליט כמה? אולי צריך יותר ההפך, פחות ההפך. זה אחד. עכשיו, שתיים, בוא נניח שצריך לקבל את המציאות איך שהיא, נניח, אלך על הקונסט הזה, אבל איך לקבל את המציאות איך שהיא? כאילו, אוקיי, עדיף שתקבל את המציאות איך שהיא, ואז יהיה לך יותר שלום בחיים. אז אוקיי, אבל איך אני יכול לקבל את המציאות איך שהיא? כאילו, במה זה תלוי? אז תגיד לי, זה תלוי בזה שתבין שהמציאות היא ניטרלית ואתה מפרש אותה איך שאתה רוצה. כן, אבל ואיך אני יכול להבין שהיא ניטרלית ואני מפרש אותה איך שאני רוצה? כאילו, כל פעם שתגיד לי, אז תעשה את זה, ואת זה איך אני עושה, ואז בסוף אתה צריך להגיד לי, טוב, אז תקבל אותה איך שהיא. ואז אתה, כאילו, זה לופ כזה שלא... לכן, גם את זה צריך לזכור. עכשיו, דבר נוסף שצריך לזכור, שגם שאתה נגיד נוקט עמדה, אתה גם לא באמת יכול ללכת איתה עד הסוף. כאילו, לפחות אתה כרגע לא יודע איך אתה יכול ללכת איתה עד הסוף, כי לקבל המציאות איך שהיא ב-100%, זה הרבה יותר גבוה מה... ממה שזה כרגע. אוקיי. זה כמו שאני רואה. שאני יכול כרגע להבין, לראות. מה שאני בעצם מנסה להעביר לך במסר, זה אם בא לך, תנסה לא לאחז, אפילו לא בקונספט הזה. אבל, מה זאת אומרת, עכשיו אני אומר לך, תנסה לא לאחז, זה כמו להגיד לך, תנסה לאחז, ויש שאתה לא נאחז בזה. אז מה עשינו בזה? לא עשינו בזה כלום. וגם, ואיך לעשות את זה? כאילו, כי זה גם אותו נכון השאלה גם עליי. לא יודע, ואיך אפשר לעשות את זה ב-100%, אותו שאלה גם עליי. אז אני טוען שאם אתה תבדוק, ותגיד, אבל איך אני יכול לבדוק? כן? בסדר, אבל זה לא פן סופי. בכל מקרה, אם אתה תבדוק את הנחות היסוד שמאחורי התפיסה שלך, אתה תראה במו עיניך שההפך של התפיסה הגיוני באותו מידה. אתה תגיד, אוקיי, מה הבנתי על החיים? שהכי טוב זה לקבל את המציאות איך שהיא. ותגיד לך, באמת זה הכי טוב, באמת החיים הוא נראים יותר טובים אם האנשים הם מקבלים את המציאות איך שהיא? זאת באמת האמת. עכשיו יותר ברור לי הקטע הזה שכאילו למוסס הנחות יסוד, כאילו לא משנה באיזה עומק אתה, תמוסס את ההנחות היסוד שלך. כאילו למוסס אותם, כאילו, ככה אני רואה את זה, עכשיו כאילו הרבה יותר... אם אתה נשאל על משהו, נסה למוסס את זה. עכשיו אם אתה תשאל את עצמך, מה הנחות יסוד שגורמות לך לחשוב שיותר טוב לקבל את המציאות איך שהיא, אבל תחקור, ואז תגידו, כי וואלה, זה לא מבוסס, יכול להיות גם ההפך, אולי בכלל עדיף לא לקבל את המציאות איך שהיא, אולי בכלל עדיף שיהיה יותר טוב קונפליקט וכו' וכו'. אם אתה תשאל לך טוב, אז מה האמת? מה עדיף זה או זה? אז אתה תגיד, אוקיי, מה שהאמת היא זה ששניהם זה אמת. אז אני אומר עכשיו להגיד, רגע, מי אמר ששניהם אמת? אולי אחד אמת ואתה לא יודע. כאילו, כי זה להגיד שניהם אמת זה גם כאילו בטיח, אולי רק אחד אמת ואתה לא יודע. ואז אם אתה תמשיך לחפש, אתה תגיע למסקנה שאומרת, טוב, אני לא יודע אם עדיף לקבל את המציאות או לא לקבל את המציאות, אבל אני בטוח שיש הבדל ביניהם. ואז אתה צריך לשאול את עצמך, מי אמר שיש הבדל בין לקבל את המציאות או לא לקבל את המציאות? ואתה צריך לדמיין מצב שאתה מקבל את המציאות, תדמיין מצב שאתה לא מקבל את המציאות, ותשאל את עצמך, מי אמר בכלל שיש הבדל בין המצב שקיבלתי את המציאות או לא קיבלתי את המציאות? עכשיו, אל תגיד לי, כן, אני מבין שאין הבדל כי זה אותו דבר, כי זה רק התבוננות, לא, אני אשאל אותך, מי אמר שיש הבדל קטן, אפילו כאילו, האם אתה מצליח לדמיין הבדל, האם אתה מצליח לדמיין הבדל כלשהו בין מצב שאתה מקבל את המציאות למצב שאתה לא מקבל את המציאות? אתה מצליח? ברור, זה אני מקבל את המציאות, זה אני לא מקבל את המציאות. נגיד דוגמה, אתה עכשיו, נגיד אמרת, כואב את חריה. אתה מדמיין את עצמך כרגע, אתה אומר, טוב, כרגע אני מטפל ברגל, אבל אני יודע שזה גם לא משנה. הוא אומר, זאת פעם, אם היה כואבת לי הרגל, הייתי בפאניקה, והייתי הולך לבית חולים וזה וזה, בלה בלה בלה. אוקיי, אבל עכשיו, זאת אומרת שיש לך פה שתי סיטואציות, שאתה אומר, אוקיי, זה סיטואציה אחת, זה סיטואציה אחרת. אבל מי מחשש שיש הבדל ביניהם? אולי זה בכלל אותו סיטואציה, ואתה בכלל חושב שיש שתי סיטואציות, ואתה מתחיל לנתח. מה עדיף, זה או זה, והתקדמתי או התרחקתי, או מפה או לשם, מי אמר בכלל שיש הבדל? אבל אם אתה לוקח את הדעה הזאת, ואתה מתחיל לנתח, אתה מתחיל לראות שהשני הגיוני באותו מידה, ואז אתה שואל מה האמת, ואז אני מניח שהמוח שלך יגיד לך, אוקיי, אולי שניהם אמת, ואז תגיד, אבל מי אמר ששניהם אמת, אלא רק אחד אמת, ותחקור, ותגיע למסקנה שאין לי מושג מה האמת, אני לא יודע אם זה אמת או זה אמת או שניהם אמת או זה, אבל אני בטוח שיש הבדל ביניהם, כי זה שיש הבדל בין המצבים, זה יותר בטוח מכל דבר אחר. אמרתי עכשיו, זה לא משנה גם מה האמת, אבל בטוח שיש הבדל בין זה לזה. ואז אתה צריך לשאול את עצמך, רגע, אבל מי, ואז אתה תהיה בקום, עכשיו, ואז אתה תגיד לעצמך, אוקיי, אז מה האמת?
אתה לא תצליח להגיע לפתרון, ואז המוח שלך יגיד, רגע, איך אני יוצא מהלופ הזה? אני רוצה לדעת מה האמת. ואז המוח שלך יגיד, רגע, על מה מבוסס השאלה מה האמת? על זה שאני מניח שיש הבדל ביניהם, אבל מי אומר בכלל שיש הבדל בין המצב והוא למצב הזה? תגיד, מה זאת אומרת שיש הבדל? יש הבדל, זה ככה וזה ככה, מי אומר שיש הבדל? איך אני מבדיל? כן. אני שואל איך אני מבדיל? כן, רגע, רגע, אבל תזכור, זה לא שאז המוח יגיד, אוקיי, אז גם אין הבדל. לא, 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 לא גם אין הבדל, אבל יש גם הבדל, אז מה האמת בהבדל? עכשיו, מי אומר שיש הבדל כלשהו בכלל, אולי אין שום הבדל? אז המוח אומר, מה אין שום הבדל? יש הבדל, הנה, אני רואה את ההבדל. אין שום הבדל, אבל אתה רק חוזה את ההבדל הזאת, אני לפחות מדמיין הבדל. מי אמר שאני מדמיין הבדל, אני אפילו לא מדמיין את ההבדל. אתה מבין? ועכשיו, אם אתה עושה את זה, אז אתה כאילו יוצא מכל ההתניות, ואז כבר זה לא משנה לך, מקבל את המציאות, לא מקבל את המציאות, כאילו זה כבר, כאילו זה מאבד את המשמעות שלו בך. ואחר כך אתה יכול לתת נאום, לקבל, לא לקבל, כן לקבל, תעשה קרה, תעשה קרה, מה שאתה רוצה. יפה, בלוד עם איזה כיוון שאתה רוצה. אתה הבנת? מה אתה מבין? מה אתה חושב שאתה מבין? אני מבין שאמרתי, סתם דוגמה, אם אני כאילו יש לי תפיסה מסוימת. ואז אני צריך גם לראות את התפיסה לשנייה, ששתיהם יהיו בגדול שווים. כי אם אחד אני מעדיף אחת על השנייה, זה עדיין בתוך המשחק. ואם אני רואה שהכל כאילו אותו דבר, כאילו אין הבדל. בין תפיסה א' לתפיסה ב', או אולי היפוך שלה, או לא משנה מה. ואז בא הדבר אחר, אבל יש הבדל בין א' לב'. מה האמת? אז מה עדיף זה או זה? זה או זה, אבל אני לא יודע מה, אבל אני יודע... בא אליך רצון. ואז כאילו... בא אליך רצון, בא אליך רצון. אני אומר לך, תקשיב, תעבוד עוד שעה, תרוויח עוד כסף. עכשיו אתה צריך להחליט, להקשיב לו, או לא להקשיב לו. אתה לא יכול להגיד אין הבדל. צריך להחליט, אני נשאר עוד שעה. לא נשאר עוד שם, בסוף צריך לקבל החלטה. עכשיו, איך תדע? אם אני צריך לקבל את המציאות איך שהיא, אז אולי אני צריך להגיד, אוקיי, בשביל מה אני צריך עוד כסף? אם אני לא מקבל את המציאות איך שהיא, אולי אני צריך להישאר יותר, אולי הפוך, אולי אם אני מקבל את המציאות איך שהיא, אני צריך לקבל את זה שהיא רוצה שאני אעבוד עוד שעה. אולי אם אני אגיד, אני לא נשאר עוד שעה, אני בעצם לא מקבל את המציאות איך שהיא, כי אני לא מקבל את זה שאומרת לי תישאר עוד שעה. אז מה לעשות? זה לופ. אבל איך רוצים ממנו? אז אתה נכנס יותר עמוק, אתה מסתכל איך... אתה הבנת ש... אין לי דוגמה, אתם הבנתם את זה? איך יוצא ממנו? מציאות אומרת, איך תתחיל עם הבחורה? עכשיו, אם אני אקבל את המציאות, אז זה אומר שאני צריך להתחיל איתה או לא להתחיל איתה? לא. למה לא? אולי תקבל את זה שהמציאות אומרת, איך תתחיל איתה? לעומת זאת, נגיד, אתה אומר, אוקיי, ואם אני לא מקבל את המציאות... אולי נגיד שאני צריך לא לקבל את המציאות. אוקיי, אז אני לא אקבל את זה שאני רוצה להתחיל איתה, או אני לא אקבל את זה שלא בא לי להתחיל איתה? כאילו, מה לעשות בסוף? עכשיו, בסוף אתה... מה? כן, מה? אז מה לעשות? ואתה לא יודע מה לעשות, אז מה צריך לשאול? מה האמת? לשאול על מה מבוסס את השאלה, על מה מבוסס את השאלה. אז תלך אחרי הלב, בסדר, תלך אחרי הלב, אבל הלב לא יודע, הלב אומר לך, יש לי ספק. הלב זה רצון גם. זה כמו שהדוקטור אחד, כמו שהדוקטור אחד לכלכלה, שאמר, איך תדע לאיפה לצאת, אם אתה לא יודע לאיפה לצאת? ביום שישי בערב אתה רוצה לצאת, נגיד, אתה לא יודע להחליט לאיפה לצאת. אז איך תדע לאן להחליט לצאת? אז מה הוא כתב? מה הייתה הכתבה? אז הוא אומר ככה, עצה ראשונה, קודם כל, תגביל בזמן. תחליט שאתה צריך תוך 10 דקות להחליט לאיפה לצאת. עכשיו, ואז אתה תחליט לאיפה לצאת. עכשיו, למה זה לא עצה טובה? כי למה שאני אחליט 10 דקות? למה שאני אחליט שאולי אני צריך לחשוב יומיים? כן, אבל הוא אמר ב-10 דקות, לפחות, אם לא תדע... נכון, רגע, שנייה, לא, שנייה. קודם כל, עצה ראשונה הייתה, תגביל את זה בזמן. ואיך נחליט כמה זמן? מישהו יגיד לך, לא, תן לי עוד 5 דקות לחשוב. מה תגיד לו, לא, לא, החלטנו 10 דקות? לפי מה תחליט מראש את ההחלטה הראשונה? אז הוא יכול להגיד לך, תעשה שרירותי וזהו. כאילו, תגיד לך, תקח בממן, אין דנדין אותי בך. אבל ההצעה השנייה הייתה, תחליט לאיפה אתה תצא אם לא תדע מה להחליט. אבל איך אני אחליט לאיפה לצאת אם הייתי כבר יודע להחליט מה ברירת מחדל, אז לא הייתי צריך, אז כבר הייתי יודע בעצם לאיפה אני רוצה לצאת. בקיצור, זה לא אמר כלום, בקיצור, זה לא אמר כלום. בסופו של דבר, זה כמו שאתה לוקח מחק ומתחיל למחוק. אני מסתם לב שבסופו של דבר, בסוף התהליך הזה, זה כאילו אתה לוקח מחק ומתחיל למחוק את כל ה... אבל אתה צריך למחוק גם את עצמך בסוף. כן. ואז בסופו של דבר, לא יודע מה צריך לקרות, אבל אם בתוך הכלום הזה, שאני נגיד... זה רבי נחמן בתורן ובית. אתה פתאום בא, ואתה מצליח להגיד את מה שאתה רוצה. זה כאילו אתה, כמו שאתה אומר, אתה יכול, כאילו אתה הבורא. רבי נחמן בתורה נ"ב, בליקוטי מוהר"ן, דיבר בהתבודדות, אמר שבהתבודדות אתה מתחיל לבטל מידות רעות. אתה יושב עם עצמך ואתה מבטל את זה, מבטל את זה, מבטל את זה, והוא אומר, אחרי שתבטל את הכל, יישאר עוד משהו. עכשיו צריך לבטל גם את זה.
ואז סיימת, אבל צריך לבטל את המשהו שישר אחרי שתבטל הכל. עכשיו, בכל מקרה, אז איך אתה יוצא מהלופ? ואז אתה צריך לשאול את עצמך, על מה מבוססת השאלה? למה אני לא יודע מה לעשות? כי אני מניח שיש הבדל בין לקבל את המציאות ולא לקבל את המציאות, ואני מניח שיש הבדל בין לפנות לבחורה או לא לפנות אליה, ואני מניח, הנכון. אבל אז המוח אומר לך, מה זאת אומרת אתה מניח? כאילו, מה זאת אומרת אתה מניח שיש הבדל? יש הבדל, מה זה אתה מניח? מה זה אתה מניח? יש הבדל. מה, אתה לא רואה את ההבדל? אתה לא רואה שיש אפשרות שאתה הולך הביתה, ויש אפשרות שאתה נשאר לעבוד, אתה לא רואה שזה שתי אפשרות שונות. אתה לא יודע, מי אמר זה שתי אפשרות שונות? אולי זו אותה אפשרות בכלל. זה מה אני אסיים. ואז אני אגיד לך, כן, כן, זו אותה אפשרות, כי בסוף זה לא משנה. אז זה לא פותר את הבעיה, כי אתה לא בסוף, אתה באמצע. לא, נכון, בסוף זה לא משנה, אבל אני לא בסוף, אני באמצע, צריך להחליט מה לעשות. ואז אתה אומר, כן, עכשיו, למה הספק? כי אתה עדיין חושב שיש גם הבדל. כאילו, גם אם אתה מבין שגם אין הבדל, אתה אומר, אבל עדיין יש הבדל. תגיד, אבל מי אמר שיש הבדל? אולי אין שום הבדל. שזה נקרא סוג של להשתגע, כי כל מה שאתה יודע על העולם, זה מבוסס על ההבדלים. אם אתה לא מבדיל, אז אתה לא מבין, אתה לא, אתה כאילו, אז אתה כלום. אתה לא יכול לדעת, אפילו לא יודע שאתה פה, אולי אתה שם, אולי אין הבדל בין פה לשם. אתה כבר לא יודע כלום. זה אני כבר עכשיו פתאום, זה אדם. הרי אדם פועל על פי... ואם אתה עושה את זה עד הסוף, אתה יוצא מהלופ סופית. ואם אחר כך תהיה פה, זה כבר לופ אחר. מה את אומרת? מה צריך לעשות בסוף? לקחת את הקונפליקט, לקחת את הקונפליקט, במקום לנסות לפתור אותו, לנסות להבין אם הוא קיים. נגיד שיש לך שאלה שאומרת, מה עדיף לזה או זה? במקום לשאול, במקום להתמקד בלמצוא את התשובה מה עדיף לזה או זה, תנסה לשאול, למה אני בכלל שואל מה עדיף לזה או זה? יש הבדל בין שני המצבים כאילו? כן, בכלל יש הבדל. יכול להרחיב על זה? כן. תרחיב את השאלה ואני ארחיב את התשובה. אין בעיה. כן, תמיד מגיעים למקום הזה איפשהו. מי מגיע למקום הזה? בדיונים פה. על מי אמר ש... מי אמר שיש הבדל? בוא נמשיך טיפה. מי אמר שיש הבדל? אתה חושב שיש הבדל? אני חושב שיש הבדל. אוקיי. אוקיי. על מה זה מבוסס? על מידע שאני מקבל מהשכל או... ברור, זה מבוסס על מידע שאני מקבל מהשכל. משהו, משהו אני מקבל. ברור, ברור. ומי החליט שאתה מקבל מידע מהשכל? מה זה משנה מאיפה זה, אבל? יש איזה מידע מסוים. אולי אין מידע מסוים. אבל יש מידע מסוים. אולי אין מידע מסוים. מחויב שיש מידע מסוים. אולי זה לא מחויב שיש מידע מסוים. זה לא יכול להיות ש... אתה, אולי זה כן יכול להיות. אתה אומר, רגע, יש הבדל, יש מידע מסוים, ואין מידע מסוים. אולי אין הבדל בין יש מידע מסוים ואין מידע מסוים. אני אתן לך דוגמה, נגיד שהמוח שלך אומר לך, תראה, אין הבדל בין הצבע הלבן הזה לצבע הלבן הזה, אבל יש הבדל בין לפנות לבחורה או לא, נניח. עכשיו, אז מה אתה אומר? תראה, פה יש מידע שיש הבדל, פה אין מידע שיש הבדל. אולי אין הבדל בין יש מידע שיש הבדל, אין מידע שיש הבדל, אולי זה אותו דבר בכלל. אני מבין מה אתה אומר. אתה מבין? כן. אז אתה אומר, משהו יש. יש לך בעוד בריאה לפעמים. כל פעם שרצית לראות משהו, לא הצלחת. נגיד. אתה יודע למה זה נובע? למה זה נובע? שיקרת פעם מישהו במשהו? כן. יש קשר בין הדברים. איך אני יודע שיש קשר בין הדברים? מסביר לך. רבי נחמן אמר בתורה נ"א, השקר מזיק לעיניים בגשמיות וברוחניות. חלק א', תורה נ"א, הלכותי מוהר"ן, השקר מזיק לעיניים בגשמיות וברוחניות. כשהעיניים כהות הם משקרים, שלא מראים את הדבר כמו שהוא, כגון על גדול מראה שהוא קטן, ועל אחד שהוא שניים, הפך מן האמת. רבי נחמן אומר, אם יש לך בעיה בראייה, אז מה שקורה, אחד הסימפטומים של זה, שעל דבר אחד אומר שהוא שניים, הפך מן האמת. זה מה שהוא אומר. והתאבות השקר, שהוא הרע, שהוא הטומאה, הוא מחמת הריחוק מאחד, כי הרע זה נגדיות. למשל, כל מה שהוא נגד רצונו של האדם זה רע, ובאחד אין שייך נגדיות אלא כולו טוב. בקיצור, הוא מסביר פה הסבר שלם, שאם יש לך בעיה בראייה, אז אתה כנראה משקר במשהו. בעיה בראייה, אתה מכוון שהם רואים שניים ולא אחד? כן, אבל זה לא שאתה כאילו... שאם אתה רואה שכאילו, בגדול אין שום בעיה. יש הבדל, יש הבדל. תחשבי לעצמך, שאת רואה בן אדם,
רואה בן אדם שיש לו אפשרות אחת מולו, שאת חושבת שיש לו אפשרות אחת מולו, ואת רואה שהוא מתלבט בין האפשרות הזאת לאפשרות הזאת. כאילו אותה אפשרות, הוא כאילו מתייחס לזה, כאילו זה כמה אפשרות והוא מתלבט. נגיד שאת נמצא בתוך חדר עם מישהו, ויש דלת. הוא אומר שהוא רוצה לצאת מהחדר, אני אומר, תצא. הוא אומר לך, אבל באיזה דלת? אתה אומר לו, בדלת הזאת. הוא אומר לך, לא הבנתי, בדלת הזאת, או בדלת הזאת, או בדלת הזאת. לא מבינה מה הוא רוצה, מה הוא אומר. הוא אומר לך, רגע, אבל אם אני אצא בדלת הזאת, יש יתרון כזה. אם אני אצא בדלת הזאת, יש חיסרון כזה. זאת אומרת, הבן אדם נראה לי השתגע. אבל רבי נחמן אומר שזה המצב שלך כרגע. זאת אומרת, מה עדיף לי? אני עדיף לי את זה, עדיף לי את זה, ואת לא רואה שזה בכלל אותה אפשרות. מאיזה בחינה זה אותה אפשרות? שאתה חושב שלמשהו יש יתרון. מאיזה בחינה זה לא אותה אפשרות? זה שני דברים שונים. מי אמר שזה שני דברים שונים? מי אמר שבכלל יש שני דברים שונים? קיים דבר כזה שני דברים שונים? כן. עצם זה שאני מסוגל לחשוב על המושג הזה, זה כבר... מי אמר שזה נכון? בוא נגיד שזה לא נכון אפילו, אבל עצם זה שיש אפשרות כזאת שאני יכול לחשוב עליה, זה כבר משהו אחר מ-1 ל-2. יש הבדל בין 1 ל-2 או שזה אותו דבר? אבל אני חושב... אתה אומר לא, זה לא 2, זה 1. איפה אתה עושה מניפולציה? זה כבר 2. איפה אתה עושה מניפולציה? אני אסביר לך איפה אתה עושה מניפולציה, תראה. כמו נגיד, מישהו שאומר, אני חושב, משמע אני קיים, נניח, נכון? למה ברמה הלוגית זה לא נכון משפט כזה? נניח שמישהו אמר את זה, למה זה לא נכון משפט כזה? אני חושב, משמע אני קיים. זאת אומרת, כאילו, אני לא יודע אם אני קיים או לא, אוקיי, אבל אם אני חושב, אז אני קיים. אבל אם אני לא קיים, אז אני גם לא חושב. כאילו, איך אתה יודע שאתה חושב? אם אתה לא יודע אם אתה קיים, אז איך אתה יודע שאתה חושב? אז אתה אומר, לא, תראה, אני קיים, אבל בוא נגיד שאני לא קיים, ואז אגיד, טוב, אז אם אני חושב, אני קיים, אבל ממה שאתה חושב? כאילו, אתה, מה אתה אומר? אתה אומר, גם, מי אמר שיש הבדל בין אחד לשתה? מי אמר שיש הבדל? אז זאת אומרת, אבל אני רואה שיש הבדל, אז יש הבדל. אבל מי אמר שאתה רואה שיש הבדל? אם אין הבדל, אז גם להגיד, אבל אני רואה שיש הבדל, גם משפט הזה לא נכון. אתה הבנת מה אמרתי? אני אומר לך, מי אמר שיש הבדל? אז זאת אומרת, שתיתן לי תשובה שאין בתוכה הנחה שיש הבדל. זה כאילו, אתה אומר לי, טוב, בוא תסכים איתי שיש הבדל, ואז אני אוכיח לך מזה שיש הבדל. כשאני אומר, מי אמר שיש הבדל? תנסה לתת לי תשובה שהתשובה נכונה בלי להאמין שיש הבדל. אני אומר לך, מי אמר שיש הבדל? זה כמו נגיד מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. מי אמר שאני חייב לך כסף? הוא אומר לך, רגע, אבל אם לא היית חייב לי כסף, אז למה אני אומר שאתה חייב לי כסף? כאילו, אני אומר לך, מה זאת אומרת? אז למה אני אומר שאתה חייב לי כסף אם אתה לא חייב לי כסף? אבל זה לא אומר כלום. אבל זה לא אומר כלום. אני אומר לך, מי אמר שיש הבדל? אתה אומר, אבל אם אין הבדל, אז איך אני חושב שיש? אבל אם אין הבדל, גם במשפט איך אני חושב שיש הוא לא נכון. אני מבין מה אתה אומר. מה הבנת? אתה אומר שזה נמצא לפני אני חושב, שזה יותר מחויב, יותר מהותי. תסביר את זה, כי גם הוא צריך להבין. כאילו אני באתי בטענה של... מה הייתה השאלה הפתוחה שלך מול עצמך? מי אמר? מי אמר שיש שניים? כן. אז מה, איזה תשובה נתת לעצמך? מי אמר שיש שתיים? הוכחה? כאילו, אני, עצם זה שאני רואה את זה, או שאני... עכשיו, למה זה לא הוכחה? כי יכול להיות שההבדל בכלל יוצר תעני, ואז כאילו זה בכלל... לא. כי אם אין הבדל, אז גם לא שייך להגיד אני משהו. אז איך הוא אומר? אז זה לא... הוא לא אומר. הנה, אז איך הוא אומר? אולי הוא גם לא אומר. אבל זה באמת, זה... אבל... מי החליט מי החליט שלחשוב ככה זה משוגע? אולי מה שאת חושבת זה משוגע? אולי הפוך, אולי אם תחשבי את המשוגע, הוא החכם ואת המשוגעת? תראי, דבר אחד בוודאות אנחנו יודעים, שאת לא הכי מרוצה. שמה ההיגיון אומר שאין לו מרוצה. תראה, אולי את חכמה, אבל את לא מרוצה. אני שואל על משהו אחר. אני אומר גם להגיד זה אותו אחד, או זה לא אותו אחד, זה עדיין שתי אפשרויות. לא, להגיד זה אותו אחד זה לא אומר כלום, כי זה עדיין שתיים. להגיד זה אותו אחד, אין אחד יותר, נגמר אחד. אני חושב שאני כאילו נגיע לזה. להגיד זה אותו אחד, זה עוד פעם, מה זה זה אותו אחד? מי זה אותו אחד?
להגיד אין הבדל, זה גם כפך של משהו. תגיד לי, זה הגיוני שבנם יעמוד, זה הגיוני שבנם יגיד לך אין הבדל בין הקיר הזה לקיר הזה? זה הגיוני המשפט כזה? זה הגיוני. אתה מבין את המשפט הזה? אין הבדל בין הקיר הזה לקיר הזה. זה... מה אמרת פה? זה מאוד הגיוני. כן? זה הגיוני היחיד. אתה עכשיו נמצא בחנות. יש לך שקל ביד, אני מוכר לך, תקשיב, אתה יכול לשלם באיזה שקל שאתה רוצה, אם אתה רוצה לשלם בשקל הזה או בשקל הזה, אין הבדל ביניהם. זה הגיוני לך. למה לא? כי אתה אומר, אבל זה אותו שלא הבנתי מה הוא אומר. איפה יש פה שתיים בכלל, נכון? כשאין שתיים, לא אומרים אין הבדל ביניהם. אין הבדל בין מה למה. זה אחד, נכון? זאת אומרת, אם אתה אומר אין הבדל, אתה כאילו אומר יש הבדל, כי אם לא הבדל, למה אתה צריך להגיד שאין? אז המחשבה לא לוגית, זו מחשבה לא לוגית. שנייה, הוא, תמשיך. אבל אני מנסה להבין. גם בעצם זה שאני שוקל את האופציה שלה, אולי אין הבדל, זה עדיין להגיד, אולי שאולי זה האופציה היא, אולי אין. זה עדיין אופציה, אבל אחרת לעומת מה, לעומת האופציה שנייה של זה. נכון, אתה צודק, אתה צודק. אז עדיין יש שניים. אתה צודק. זה אומר שאתה שוקל את האופציה, לא נכון. כי אתה שוקל את זה כאופציה, אתה לא שוקל את זה כמקיף של הכל. אתה אומר, טוב, מה עד יותר נכון לחשוב, ככה או ככה? לא, אתה לא צריך לשאול מה יותר נכון לחשוב ככה או ככה, כי אז אתה עוד פעם בלופ של ככה או ככה, מה עשינו פה. אבל צריך... אין באמת בחירה, מתי יש בחירה, אם בן אדם באמת נמצא במקום הזה? אתה צריך לקחת את מה שאתה בטוח, אתה צריך, אוקיי, להסתכל על העולם ולזהות את ההנחת יסוד שמבדילה בין דברים. שזה מאוד קשה לזהות אותה, כי היא מקיפה את הכל. כאילו אין לך את ההפך שלה, אז אתה קשה לך לזהות אותה. אתה צריך לזהות בתוכך את המקום שמבדיל בין דברים, אבל ברמה שזה מקיף את הכל. כאילו את הכל, זאת אומרת, אני מבדיל בין דברים, ולכן אני חושב שאני מבדיל בין דברים, חושב שיש הבדלה, חושב שכאילו אני מבדיל בין דברים, ולכן הכל. ואז אני שואל, מי אמר שיש הבדל בין דברים? זה כאילו אולי שום דבר לא נכון, הוא ידחוף את הכל החוצה. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. לא לשאול מה יותר נכון, זה או זה. טוב, יש הבדל, לא אין הבדל, כתוב אותו בתוך המשחק, כאילו זה לא... מה הבנת, אדוני? שזה בעצם להגיע למצב ש... שהחוויה היא שההבדל יוצר את הכל, אותי ואת העולם ואת ה... ואת המחשבה שהוא יוצר את הכל. כן, כאילו, אפילו המחשבה עצמה שאומרת, אני מבדיל, אני חושב שיש הבדל, אתה צריך... זה בא מההבדל, זה בא מה... אני מבדיל, כל דבר זה... ואם תצליח לראות במו עיניך את המקום שיוצר את כל המחשבות, או שהוא הבסיס של כל המחשבות, ואז תשאל מי אמר שיש הבדל, אם אני בטוח שיש הבדל, אז הכל יכול להיגמר. אז זה כן סוג של הפך מסוים בעצם, שהוא ההפך האחרון כביכול, משהו כזה. רגע, קיבלת תשובה לשאלה? כן. למה ההפך? ההפך האחרון, איך זאת אומרת ההפך האחרון? אתה מגיע ואתה ממוסס את הרעיון של ההפך. כי אם אתה לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, אתה לא יכול כאילו להמשיך לשאול. ולכן אני שואלת, אבל כשמגיעים למקום הזה, למה בכל זאת אתה הולך לפה או לפה? כאילו אם אין בחירה. נסביר לך, את מתכוונת אחרי שעוברים את המשוכה האחרונה? כן. אז תסתכלי, לפני שעוברים את המשוכה האחרונה, מבלבלים את המוח בכל מיני שאלות, אז למה אתה עושה ככה ולא ככה? כי אתה עדיין חושבת שיש הבדל בין ככה לכך. לפעול אני רעיון. רגע, את הבנת אותי? לא. את כרגע עוד לא עברת המשוכה האחרונה, לפחות לא באופן מודע. ולכן את אומרת, רגע, אז אם אני אעבור את המשוכה האחרונה, ואני לא אבדיל בין שום דבר לשום דבר, אז איך אני אבדיל בין דברים? ואני מסביר לך, אם לא תבדיל בין שום דבר לשום דבר, גם לא תהיה לך שאלה איך אני אבדיל, כי אין הבדל בין להבדיל או לא להבדיל. אני אסביר לך את זה עוד פעם. לא מנה בפועל איך זה עובד, כי אתה בכל זאת מבין, נכון? אתה הגעת למקום הזה, אתה שואל שאלה. אז מה אכפת לך, מה אני? מה אכפת לך? אכפת לך. טוב, נמשיך. יש. אני קודם כל אסביר ברמה ההגיונית. אוקיי, ברמה ההגיונית. יש מצב שבן אדם לא מבדיל בין דברים? יש מצב שבן אדם מבדיל בין דברים, עד כאן זה הגיוני לך? כן. מי נגיד לא מבדיל בין דברים? הקיר. מי מבדיל בדברים? בן אדם, נניח. עכשיו, את אומרת, אם מישהו לא יבדיל בין דברים, אז איך הוא מתנהג כמו בן אדם, נכון?
אם מישהו לא יודע כלום, אז איך הוא יכול לדעת איך קוראים לו? נניח, בסדר? כן. אבל אם מישהו, אבל זה שואל, מי שמבדיל בין מצב שאתה יודע דברים למצב שאתה לא יודע דברים. אבל נניח שלא היית יודעת כלום. אפשר לשאול שאלה, כאילו, תראי, מי שיודע יכול לשאול איך זה שלא יודע מבדיל. אבל זה שלא יודע כלום, גם אין לו שאלה למה זה שלא יודע כלום מבדיל. הבנת אותי? כן. מה את חושבת שהבנת אותי? אנחנו תמיד נתקעים באותו נקודה. נכון. אז תבין, זה בואי תנסי, תעשי עוד ניסוי. זאת אומרת שהשאלה הזאת לא באמת רלוונטית, עד שאני לא אגיע למקום הזה. למקום הזה של... אחרי שתגיעי כבר לא רלוונטית. כרגע היא מאוד רלוונטית. כשאתה לא יודע כלום, גם זה אתה לא שואל את עצמך, אם אני לא יודע כלום, אז איך אני יודע? גם את זה אתה לא שואל. את בן אדם, אני אסביר לך מה הבעיה שלך, בינינו. וזה בעיה שייחודית רק לך, כן? ממש, לא. את הבעיה האמיתית שלך זה שאת בן אדם חכם מדי. עכשיו, איך זה מתבטא החוכמה שלך? שאי אפשר לעבוד עלייך. נגיד, אני נגיד מביא לך איזה תואר מוזר, אני אומר לך, תדעי, אם לא תדעי כלום, לא תהיה לך שום בעיה. את אומרת, מה, הוא מבלף אותי זה, אם הוא לא יודע כלום, איך הוא מבדיל, אם אני לא יודע כלום, איך אני אבדיל. יש לך המון שכל. השכל כאילו מגן עלייך שלא ירמו אותך. שלא הם קוראו לך כל מיני תיאוריות שקריות, מבינה? ולכן קשה, ולכן מרוב שכל את לא מצליחה להסתדר. לא שכל, זה קיבעון מחשבתי, זה הכל. ככה זה לא. נכון, אבל מי אמר שזה נכון? מי אמר שהשכל הזה שאומר, אם זה אותו דבר, איך הוא מבדיל? מי אמר שזה נכון בכלל השאלה הזאת? עכשיו, מי אמר שזה נכון השאלה הזאת? לא בגלל שזה רק מחשבה. בגלל שהלוגיקה שמבוססת מאחורי אם זה אחד, אז איך זה שתיים, מי אמר? אולי אחד ושתיים זה אותו דבר. עכשיו, מה למדנו היום? בליקוטי מורן בחלק א' בתורה נון א' על האמת ושקר, שעל אחד אומר שהוא שתיים. בתורה נון ב' למדנו על הנושא של שאחרי שעושים התבודדות מבטלים את כל המידות הרעות, ונשאר משהו וצריך לבטל גם אותו. עכשיו נעבור לתורה. ועכשיו נעבור לתורה נון ג', נון א' אומרת נון ג'. רבי נחמן אומר ככה. בן אדם צריך להשתמש בדעתו, להוציא את שכלו מכוח אל הפועל. אתה צריך לממש את השכל שלך, להשתמש בשכל. אוקיי. ומישהו שלם בדעתו, שהוציא אותו מכוח על הפועל, מי שמימש את הפוטנציאל השכלי שלו, והשיג בדעתו מה שאפשר לדעת האדם להשיג בדעתו, אם אתה מבין את מה שבן אדם בשר ואדם יכול להבין בדעתו, אז הוא קרוב לדעת הקדוש ברוך הוא, ואין חילוק בין דעת האדם לדעת השם, ברך אלה חמישה דברים. עכשיו, מה זה חמישה דברים האלה? זה הסברתי הרבה פעמים. הוא כתב ככה, מה זה חמישה דברים? הוא אמר, נגיד, ואלה חמישה דברים, שבמדעו האחד יודע דעות רבות ואין ריבוי במדעו. הוא יכול, נגיד, לדעת הרבה דברים, הוא בעצם יודע דבר אחד. נגיד, יודע דברים קודם עם עצם, אפילו שאלם הוויה, שמדעו מקים דברים שאין תכלית, שאין שינוי בדיעתו, וכו' וכו' וכו'. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר שיש פרספקטיבה שבה באמת אין הבדל, כאילו, במוח הזה שלך כרגע, את אומרת, חייב להיות שיש הבדל בין מצב שאני מבדילה למצב שאני לא מבדילה. אבל זה לא חייב להיות נכון. מה את אומרת? מה את חושבת? זה כאילו, זה נשמע לי לא הגיוני. כאילו, זה... אולי לא הגיוני הזה הוא בעצם הפתרון של המשוואה. יכול להיות. זה... אולי מה שמגן עלייך מפני השמדה עצמית ונוחרות... זה ההיגיון. זה ההיגיון. Mm-hmm. ואולי מצד שני, מה שסוגר אותך בכלא, זה ההיגיון. נכון. ההיגיון הזה שאומר לך לא יכול להיות, או זה לא יכול להיות, יכול להיות שהוא מגן עלייך, יכול להיות שהוא בעצם הצרה שלך. פשוט... אבל מה ההיגיון הזה אומר לך? אם לא תקשיבי, לא יהיה לך כלום בלעדיי. ההיגיון הזה אומר תקשיבי, אם את תחשבי עקום, כאילו, אין כאילו כל מה שאת יודעת עד היום מאבד את המשמעות, כאילו אין שום משמעות, כאילו אין כלום. טוב, אז אם אין הבדל בין שניים לאחד, כאילו אם אין הבדל בין הפכים לאותו דבר, אז כאילו, אז אני אפילו לא יכולה לדעת שאני פה. כאילו אפילו לדעת אני קיימת, כאילו כבר אי אפשר לדעת, כי אני זה ביחס ללא אני, אבל אם אין הבדל בין אני ללא אני, אז אותו דבר במאה אחוז, אז מה זה אני? וכאילו, אין שום משמעות יותר לכלום.
זה כאילו כמו להגיד לך, תוותרי על הכל, על הכל, על הכל. כאילו זה כמו להגיד לך, אין יותר שום זכר לעולם הזה, בשום שום זכר, בשום צורה, ואנחנו שום שמץ של מושג מה יש באחרי. זה פחד אלוהים, כן? כי נגיד שבינם נגיד מתעורר מחלום, גלגול נשמות, הוא אומר, טוב, אני אעשה מהסיפור אחר, דומה לזה, חלום אחר, הזה. אבל זה מצב שאם אתה נכנס אליו, כאילו, טכנית, בהיגיון, לא יכול להיות שום דבר שדומה לזה, שום צורה שהיא. כי אם אין הבדל בין דברים, אז כאילו, אז נגמר הכל. אין יותר מקום, אין יותר זמן, אין יותר תחושות. אין הבדלים. כשאין הבדלים, אז מה יש, מה יש כשאין הבדלים? אין. ומה זה האין הזה? מה יש שם? אפשר בכלל להגדיר את זה? אם תגדיר את זה, פספסת. מה תגיד? אז הנה, הגדרת, אמרת שהאין זה דבר שאי אפשר להגדיר אותו. אי אפשר להגדיר את זה. איזה חיים מתקיימים שם? אז השכל אומר, תקשיבי, אם את רוצה להתאבד, תעשי את זה. אבל את לא רוצה להתאבד, אל תעשי את זה. אבל אם הסקרנות תהרוג את החתול, אולי יכולה גם להרוג אותך. תגידי, אני חייבת להבין מה יש שם, אבל לא אכפת לי מכלום. אבל אז המוח שלך יגיד לך, כן, אבל מה יצא לך מזה שאתה דימה שם, כי את כבר לא תהיה יותר קיימת. כן, היא כבר לא קיימת יותר. אם את תגידי לעצמך, לא מעונתי כלום, אני רוצה לדעת מה יש מאחורי הפרגון. אני חייבת להבין מה יש מחוץ לשכל. כאילו אם השכל אומר לי שזה המסגרת שלי, אני חייבת להסתכל מבחוץ לשכל. השכל אומר לך, תקשיבי, זה הגבול, אסור לך להסתכל מבחוץ. תאמיני לי. תאמיני לי שיש הבדל, עכשיו תגידי מה שאת רוצה, תגידי יש אלוהים, אין אלוהים, גם בדעה, מה שאת רוצה, אבל תאמיני לי שיש הבדל בינינו. הוא נותן לך המון חופש פעולה, אבל יש דבר אחד שאומר לך זה, אבל זה את חייבת להסכים איתי, המוח אומר לך, אבל זה את חייבת להסכים איתי שיש הבדל בין דבר להיפוכו, חייבת להסכים על זה. עכשיו, וגם מי שיגיד אני מבין שאין הבדל, אז הוא עדיין מבדיל בין יש הבדל, אין הבדל, והוא גם לא באמת חושב את זה בשלמות, הוא אומר גם אין הבדל, לא רק אין הבדל. אבל אני אומר, המוח כאילו נותן לך חופש פעולה מוחלט, אבל הוא בעצם הדיקטטור הגדול מכולם, כי הוא בעצם, כאילו כולם מאמינים בו. כן, לא המלך. כולם מאמינים בו לצורך העניין, כולם מאמינים שיש הבדל בין דבר להיפוכו. והיה בן אדם שמרד במלך, אמר, לא מעניין אותי, אני חייב לדעת מה יש בחוץ, מה יהיה, יהיה. מי זה? מה שיהיה, אה? אתה יודע, אני רואה את זה, כאילו איך אני... תן לך את השם אחר כך. זה סיפור מהאגדות, זה לא באמת קרה, זה לא באמת קרה, זה רק אגדה. נכון, הרי אדם פועל לפי כאילו יתרונות. אני יכול להגיד לך שזה מישהו שאני מסתכל עליו, שאני רואה אותו כרגע בעין. אתה יודע למה אני רואה אותו כרגע בעין? השתקפות. אבל לפני זה היה את... מה זה משנה? זה לא משנה, יכול להיות שיש עוד חמישה סינים שאנחנו לא יודעים עליהם, זה לא באמת משנה. זה איך אני רואה את זה עכשיו כאילו, דיברנו הרבה עכשיו. כל אחד, כאילו, אני פועל על היתרונות והחסרונות שיש לדברים. מה שמניע אותי, כי בכל היתרונות והחסרונות שאני חושב על דברים. עכשיו, אני צריך לקחת דבר שאני רואה בו יתרון. ולראות מה זה יתרון, למה זה יתרון על דבר אחר. יש משהו שאתה... מה שאתה עושה זה גם נכון, אבל אתה עדיין... כאילו, הכל... מה שאתה עושה זה גם נכון, אבל אתה עדיין לא הולך לשורש. בשורש זה מי אמר שיש הבדל. אין מניע בכלל. עזוב אותי מיתרון וחיסרון. לא, מי אמר בכלל שיש הבדל בשני הדברים? אתה אומר, בוא נגיד ניקח מה שחושב שיש בו יתרון ונמצא למה זה רע, למה זה טוב. מי אמר בכלל שיש הבדל? נגיד דוגמה, אז ככה אני יכול כאילו זה יהיה באמת יותר אמיתי. מה אתה חושב? מה אתה נגיד חושב? מה אתה נגיד חושב שעדיף עכשיו שנגיד תשב אותם, מה אתה חושב? אתה חושב עדיף לשבת, נכון? לא למה, אחרת היית עומד, נכון? אבל נגיד שאתה תעשה תרגיל, בוא נמצא מה טוב בלעמוד, נגיד. אבל מה אתה מניח? יש הבדל בלעמוד ולשבת. אולי במקום לשאול מה היתרון או חיסרון או בלה בלה בלה. מי אמר שיש הבדל בין לעמוד ולשבת? אולי זה אותו דבר בדיוק. עכשיו, וזה, אתה אומר, זה לא יכול להיות. זה אני בטוח שיש הבדל. עכשיו, השאלה רק מה עדיף? אני אומר שיש הבדל. מה יותר קל לך לשאול? מה עדיף לשבת או לעמוד, או מי אמר שיש הבדל בין לשבת או לעמוד? מה אתה יותר בטוח? שיש הבדל ביניהם, לא? נכון. יפה. תטיל בזה ספק. המשורה הטובה היא, שאם לא תטיל בזה ספק, תצא מהלופ, הבשורה רעה, שאם לא תטיל בזה ספק, לא משנה איזה מסקנה תגיע, אתה בלופ. איך אתה מטיל ספק? אתה שואל, שואל. שואל, לוקח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, ושואל מי אמר שיש הבדל. איך עושה את זה, בעמידה או בישיבה? על הראש.
מי אמר ש... יושב על הראש. אני לוקח משהו יותר פשוט. לבן ואדום. צבע, שתי צבעים. ניטרלים, שאני כאילו לא זוהה עם עצמי. איך אני יודע שיש, כאילו, אני רואה זה צבע וזה צבע. איך אני רואה, איך אני, למה אני אומר שיש הבדל? מה זה ההבדל הזה? אני צריך לשאול שאלות. יש הבדל בין אדום ללבן. אבל תכלס, זה צורה או זה משהו, זה איקס וזה איקס. לא, שנייה, לא. אבל מי מחד שזה שני איקסים שונים, אולי זה אותו איקס. אל תגיד לי זה אותו מהות, אל תגיד לי זה שתי צורות, יש להם מהות אחת וזה רק צבע שונה, לא, מי אמר בכלל שיש הבדל, אולי תקשיב. האם זה היה לך הגיוני שהיה בן אדם שמסתכל רק על הקיר, ואומר, רגע, אני רואה פה אדום ולבן. מי אמר שיש הבדל בין אדום ללבן? זה לא הגיוני, נכון? נכון שזה לא הגיוני? כן. אז מה אתה עושה? אז מה אתה אומר? אתה אומר, לא, אתה לוקח שני צבעים, ואתה אומר, מי אמר שיש הבדל בין אדום ולבן? ומי אמר בכלל, אתה אומר, רגע, זה צורה, זה צורה. אבל איך בכלל הגעת למחשבה שיש אדום ולבן, כאילו? כל הפלפול הזה של אדום, לבן, צורה, צבע, מהות. זה פתאום בא ואומר לי, זה מזהה את זה ככה, זה שעושה את ההבדלה. מי עושה את ההבדלה? מי עושה את ההבדלה? המנגנון הזה. זה כמו שאתה שואל אותי, אתה עושה את זה... מה אמרת עכשיו? אמרת זה מישהו אחר מבדיל. לא אמרתי זה מישהו אחר, אמרתי יש... המנגנון הזה, המנגנון הזה. התוכנה. כל הזמן נופלים באותה... התוכנה, התוכנה. מי זה התוכנה? זה אתה, מדברים עליך. אתה שם לב שהתוכנה באה אליך ואומר לך יש הבדל. אתה יודע לזהות, יש לי שאלה, אתה שיסתכל על הקיר, אתה רואה צבע, אחד צבע אחיד. אוקיי, אתה רואה צבע אחד לבן. כן. תסתכל אדום לבן, אתה רואה אדום לבן? יפה, עכשיו פה התוכנה אומרת לך יש, אין הבדל. פה התוכנה אומרת לך יש הבדל, נכון? כן. עכשיו אתה יודע להבדיל, מתי אומרת לך יש הבדל, אין הבדל, מתי אומרת לך יש הבדל, אתה יודע להבדיל? אתה יודע. בסדר, אני כאילו מזהה את מה שהיא אומרת. אתה מזהה, היא אומרת לי, אוקיי, פה היא אומרת לי אין הבדל, פה היא אומרת לי יש הבדל. זאת אומרת, אתה יודע להבדיל בין המצבים. עכשיו, איך אתה יודע להבדיל ביניהם? עכשיו, אולי כשהתוכנה אומרת לך אין הבדל, וכשהיא אומרת לך יש הבדל, היא אומרת לך את אותו דבר. אבל כשנמצא על צור... שנייה, שנייה. רגע. אני אגיד לך כאילו מה אתה מכיר מדבר את זה. אתה יודע כאילו... אתה יודע מה שאלתי? כן. מה שאלתי? זה כמו שכמה... מה הוא עשה? הוא זרק את החיות, אמר המנגנון אומר לי. אמרתי לו, אבל אתה מקשיב לו, נכון? אז למה אתה מקשיב לו? רק כדי להקשיב לו, אתה צריך אתה להכין שיש הבדל. בין הוא אמר לי ללא אמר לי. אתה הבנת מה היה? אתה עכשיו אומר לי, כאילו אני נמצא במטריקס. הוא אמר המנגנון אמר לי. באמת שכלית שזה ככה. אבל אתה יודע לזהות אם הוא אומר לך או לא אומר לך? זה ככה, זה כמו מטריקס. מה הבנת ששאלתי על הקיר? אתה אבל אמרת לי שעכשיו המנגנון אמר זה לבן, ופה תבדיל בין אדום ללבן. ומי מבדיל? אוקיי, ותמשיך. ואתה, איפה האחריות שלך בסיפור? מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, אתה יודע למה פה אני מבדיל? המנגנון אמר לי יש הבדל. אתה יודע למה פה אני לא מבדיל? המנגנון אמר לי אין הבדל. אתה כאילו אומר, הוא אמר לי. ומה מתברר? שמה התברר לנו? אחרי תחקיר קצר, שאתה בכלל מבדיל אם הוא אומר לך או לא אומר לך. לפי מה אתה יודע שאומר לך אין הבדל? איך אתה בכלל מבדיל כשהוא, רגע, הוא אמר לי יש הבדל, הוא אמר לי אין הבדל. למה שיש הבדל ביניהם. הזיהוי. שאני פתאום מזהה את זה כנגד זה. אני מזהה פה, כאילו יש איזשהו זיהוי? כן. זיהוי. צבע, נכון? בסדר? יש זיהוי של צורה, של צבע, של משהו. איך אתה מזהה משהו? מזהה בין משהו למשהו. איך אתה יודע, איך אתה מבדיל, איך אתה יודע בכלל שיש עוד משהו? איך אתה כאילו, מה גרם לך לחשוב שיש פה שני אופציות? המנגנון. מה גרם לך להקשיב למנגנון? זה כמו שאתה אומר לי, מה גרם לך כאילו לשמוע? אתה מודלים על זה. זה טבעי. זה כאילו... זה לא עניין אותי. זה כאילו, יש, זה כאילו... קוראים לזה, זה מחויב. אבל מתרגל. תגיד, זה מחויב. תגיד, זה מחויב. זה לא מחויב. אבל זה לא מחויב, כי תינוק לא יודע. אבל גודלים על זה, זה נורמה כשגודלים. כאילו, או כלב מסתכל על זה, הוא לא יודע. גודלים על זה, ברור. אין לי תשובה, זה גודלים על זה. אבל מה, זה לא ככה? את חייבת להאמין לזה. זאת השאלה כאן מבטיח. זה הדבר הראשון, כאילו הדבר הטבעי. טוב, את רוצה שנוותר לך, שנשאיר אותך פה? לא. אני מסביר לך שאנחנו מתחילים לברוח. את אומרת, אבל אי אפשר, אנחנו רגילים להיות פה. אני לא אמרתי אי אפשר, לא אמרתי, אני אמרתי אי אפשר. אנשים יושבים, מתייעצים איך לברוח מהכלא. את אומרת להם, אבל אי אפשר לברוח, אנחנו נולדנו בכלא, צריכים להישאר בכלא. אנחנו נוותר, אנחנו נשאיר אותך פה. לא תצאי איתנו. זה לא מוחלט, זה לא מוחלט.
אתה רוצה שאחרי שאני אצא לבוא נוציא את החזרה? אני הצלחת, תצטרפי לנו, אל תגיד... אני רוצה את הראשונה שבוע. אל תגיד אי אפשר, עזבי אותי מי אפשר, נסי לי את יצירתית. תחדד את העניין הזה עוד פעם. יש לבן אדום. כמו, זה הקיר חלק לבן, זה פה סמאים. לא, אתה עשית עכשיו מניפולציה. אתה מבדיל בין לבן אדום. תקשיב, קח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, אם אתה רוצה ללכת מראש לסוף. אם אתה רוצה ללכת בדרך, לך בדרך, תתחיל, תטיל ספק בקטנים, תעלה לגדולים, בלה בלה בלה. אם אתה רוצה ללכת ישר לסוף, כך, מה אתה הכי בטוח בעולם? שהצוק זה לא צוק. אבל זה לא נכון. ואם הוא יטיל ספק, הוא רופק. מה אתה רוצה? שיש פה קיר. אם הוא יטיל ספק עד הסוף, לא יתפרק לו. אין, שמה, יש פה קיר, נגיד. איך אתה יודע? זה נגישה, כאילו, אז... למה אתה צריך לעשות ככה? למה אתה צריך לעשות ככה? ממש אותי. לא, לא, שנייה. למה אתה צריך לעשות ככה כדי להגיד יש קיר? כי אתה אומר, ככה אני מרגיש אותו, ככה אני לא מרגיש אותו. זאת אומרת שאתה מבדיל בין מצב של מרגיש למצב של לא מרגיש. לפי מה אתה יודע שיש הבדל בין מצב של לא מרגיש למצב של מרגיש? על סמך מה, אתה מניח או יודע, או, כאילו, איך... על מה זה מבוסס, זה שאתה אומר, רגע, תראה, זה אני לא מרגיש, זה אני מרגיש. איך אתה יודע שיש הבדל ביניהם? אתה הבנת את השאלה? כן, זה ברור. איך אני מרגיש? איך אתה יודע שהתחושה שונה? הדבר הכי משונה בעולם. אבל אם הוא יגיד, התחושות זה שונה. על התחושות זה יותר שונה. כן, הדבר הכי משונה. איזה תשובה זאת? איך אתה יודע שהיא שונה? כי אני מרגיש. מה שאתה לא מרגיש זה משהו? אתה מרגיש את התשורות. רגע, אבל אם הוא יבין את השאלה, זה אומר... שנייה, רגע, אחד. אתה עכשיו, אתה נגיד, תעשה ככה, דוגמה, אתה לא מרגיש משהו מתחת לה, נכון? תיגע. מרגיש אמיר, כאילו, תיגע עכשיו, נגיד, אתה מרגיש, נכון? עכשיו, אתה יודע להבדיל בין מצב שאתה מרגיש ללא מרגיש? איך אתה יודע שיש הבדל ביניהם? אולי זו אותה תחושה? חוץ מלהגיד לי, זה לא אותה תחושה, יש לך עוד איזה הסבר? אני אגיד, לא, אבל זה לא אותו תחושה, אני מבדיל. זה כאילו שרירותית, יש הבדל בין זה לזה. אפילו אם אתה הפוך, תגיד, אפילו הפוך. תגיד, זה שכאילו אני לא מרגיש, זה אני מרגיש, וזה שאני מרגיש, זה אני לא מרגיש. לא, זה לא טוב, לא טוב, אל תהפוך לי כלום, אל תהפוך כלום. מי אמר שיש הבדל? אני שאלתי שאלה מאוד ספציפית, מי אמר שיש הבדל ביניהם? אל תהפוך, אל תמציא לי שאלות נוספות. מי אמר שיש הבדל? כן. ובסוף זה יהיה אני אמרתי שאני החלטתי שיש הבדל. אבל אם אין הבדל, אין הבדל בכלום. זה התחושה. זה אני שולל, אני צריך לשלול את כל העולם שלי. זה כאילו אקסיומה. זה לשלול. אני חייב לשלול את כל הכולים. לא מחויב. אתה יכול להגיד, תראה, זה, אני לא יודע אם יש הבדל או לא, זה החושים אומרים לי. אבל להגיד שבו זמנית יש ואין בו זמנית, זה השכל כבר אומר לי. אני מאמין את השכל יותר מלחושים. אתה יכול להגיד, אולי החושים מתאים אותי, אבל השכל לא מתא אותי. זה לא מחויב שאם אתה מטיל ספק ואתה אתה מטיל ספק בהכל. אבל החושים גם יכולים להטות אותי, וגם השכל יכול להטות אותי. אחד אחד אתה. אבל למה? אחד אחד, אחד אחד, אחד אחד, ויש פה זכות קדימה אליו. למה? כי הוא יושב יותר קרוב לשם. אתה. זה כאילו שאתה צורק שונות, אם אני מרגיש... כי הוא לא חושב שמה שאני אומר זה שטויות, לפחות לא בגלוי, לכן יש לו זכות קדימה. המוח מבדיל, המוח אני... זה שתי צורות שונות, אני מרגיש, זה צורה אחת, ולא מרגיש שזה צורה... איך אתה יודע שזה שתי צורות? אולי זאת הצורה? כי זה... שאלה מה זה צורה? זה... מה שאתה רוצה, אתה מבדיל בין מצב למצב. בין צורה לצורה. אתה מחזיק את האצבע? כן. אתה לא מחזיק את האצבע. נכון. איך אתה יודע להבדיל בין מצב שאתה מחזיק ולא מחזיק? אולי זה אותו מצב. לא אולי זה הפוך. לא אולי זה... לא אולי בשניהם אתה מחזיק או בשניהם אתה לא מחזיק. אולי אין הבדל בין המצבים. אוקיי, יש לך עוד הסבר חוץ מהגיל, יש הבדל? אני אגיד לך, על מה מבוסס ההבדל? אנחנו זה הבדל. על מה מבוסס ההבדל? כן, ההבדל מבוסס על זה ש... שזה שתי צורות שונות. כך משולש, כך עיגול. הבנתי, על מה מבוסס ההבדל? זה שיש הבדל. לא, זה שיש, קיים בכלל דבר כזה, הקונספט של שתי צורות, של... כלומר... כן, מי החליט שיש קונספט הזה? מי החליט שיש את הקונספט הזה? אולי אין את הקונספט הזה, אולי הקונספט של שתי צורות שונות לא קיים. רגע, מה זה צורה? צורה בכלל, מה זה הדבר? מה זה צורה? צורה זה תרכובת של יש ואין. נכון? זה צורה. מה זה צורה? צורה זה תרכובת של חלק שהוא ישנו וחלק שהוא איננו. מי אמר שיש הבדל בין ישנו לאיננו? אולי זה אותו דבר? עכשיו אני שואל... מי אמר? אולי זה אותו דבר?
לקבל פה חידוד? זה אני לא יודע למה. זה בדיוק גם יעזר לזה. זה אני לא יודע למה. אז אתה סתם מאמין. אה? לא הבנת, אז אתה סתם מאמין בהכל. לא, אני חווה את זה ככה. אתה חווה את זה ככה. עכשיו, אתה מבין למדינה שלנו נראית איך שהיא נראית? המדינה, העולם. אז בואו נגיד שאלה אחרת. אם אין הבדל, איך פתאום נוצר אצלי ההבדל? אז אולי אני אשאל משם כדי שאני אצליח להבין. רגע, תעצור, חכה. אם אין הבדל, איך נוצר ההבדל? אבל זו שאלה לא חכמה. כי אם אין הבדל, גם אין שאלה איך נוצר ההבדל. כי אין הבדל בין נוצר ללא נוצר. אין הבדל. אתה אומר, תראה, אתה אומר, אם אין הבדל, אז גם אין שאלה איך נוצר ההבדל. כי אין הבדל. תראה, אני לא רוצה להגיע למצב, הבנתי את הפרדוקס. זה לא פרדוקס, אתה פשוט אמרת תשובה לא נכונה. נכון, בסדר, אבל עכשיו... למה אתה לא רוצה להגיד? למה זה לא נכון? אני לא רוצה להגיד כאילו שאני מאמין ואני סתם אומר אין הבדל. אני לא חווה את זה. במה אתה? אתה לא יכול להאמין שאין הבדל. אם אין הבדל נגמר המשחק, אי אפשר להאמין שאין הבדל. אין אמונה כאילו. אם אין הבדל, גם לא שייך להגיד אין הבדל יותר. אם אין הבדל, אז גם לא שייך להגיד אין הבדל. אם אין שום הבדל, אז גם המילה אין הבדל אין המשמעות יותר. כשאין שום הבדל, אז גם להגיד אין הבדל, אין זה משמעות יותר. כשאני אומר אין הבדל, בסופו של דבר אני צריך להגיע לנקודה הזאת שהחושים האלה והשכל הזה שהוא כאילו מדבר או אומר לי צורות או אומר לי דברים, לא מה, כאילו, אני לא מקבל את זה. זה לא נכון, זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי כשאתה מגדיר את זה, זה אומר שזה לא ההפך. אני מסביר אותם, אם אתה תחשוב שאין הבדל, אז גם לחשוב שאין הבדל כבר לא תוכל. להגיד אין הבדל, זה עדיין תפיסה של הבדל, שמבדילה בין אין הבדל ליש הבדל. אוקיי, אבל אתה פה אומר, הרי אתה מאמין או מקבל כאקסיומה את החושים שלך. כי אתה מוכן ללכת עד השכל שלך, שהשכל אומר, יש, אין, קר, חם, נכון? לפני כן, תסביר לי למה מה שאמרת, אם אין הבדל, אז איך נוצר ההבדל, למה זה משפט לא נכון? אמרת, אם אין הבדל, אז איך אני מבדיל? כי אני נשאר עדיין בתוך ה... לא, תסביר לי, לא כי עדיין, תסביר לי בפירוט, למה משפט הזה... אם אין הבדל? אתה אמרת קודם. נו. אם אין הבדל, אז איך זה שאני מבדיל? בסדר. למה המשפט הזה לא נכון? אם אין הבדל, אז איך בכלל אני מדבר? איך בכלל אתה בכלל... אבל למה המשפט הזה לא נכון שאמרת? אתה אמרת, אם אין הבדל, אז איך זה שאני מבדיל? למה המשפט הזה לא נכון? אתה אמרת קודם, אתה אמרת, אם אין הבדל, אז איך אני מבדיל, איך נוצרה הבדלה, נכון? למה המשפט הזה? הוא לא נכון. למה הוא משפט מטופש? כי אם אין הבדל, אז מה זה משנה? זה כמו להגיד כאילו לבן לבן. לא בדיוק, כי אם אין הבדל... אם אין הבדל, מה אתה רוצה פה להגיד? מה אני יכול להגיד שם? כאילו, להצביע על אותו מקום פעמיים? לא, למה להגיד, אתה אמרת, אם אין הבדל, אז איך זה שאני מבדיל? למה המשפט הזה לא נכון? כי אם אין הבדל, מה הקשר פה להבדלה? מה זאת אומרת? אם אין הבדל... אז איך אתה מבדיל? אם זה רק אחד, מה הקשר שתיים עכשיו? מה זאת אומרת? כאילו, אני לא יודע עכשיו. כאילו, אם... אני רוצה שהוא יבין את זה. מה התועלת? אם הכל כאילו לבן, מה אתה עכשיו, מה הקשר שהכל לבן, אתה עכשיו אומר, יש עוד משהו, או יש גם שחור? הכל לבן. כי המשפט, איך אני מבדיל, הוא עצמו מבוסס על ההבדל. אתה הבנת אותי? כן, שבעצם ההתחלה, פה צריך איזה משהו שקורה. אם אין הבדל, אז זהו, אין מה להמשיך. בסדר, אבל אני עכשיו... הבנתי שאני סתם דוגמא. לא, כי רוב האנשים, כשהם שואלים את עצמם מי אמר שיש הבדל, הם מביאים הוכחות שיש הבדל מזה שיש הבדל. מי אמר שיש הבדל? כי תראה, כי אני רואה הבדל, אז יש הבדל. כי אם אין הבדל, אז למה ככה וככה? אבל אם אין הבדל, אז זה גם לא ככה וכך. בקיצור, כאילו פתאום עלה לי בראש כזה באיזשהו הפסק. אם היה הבדל מוחלט, אז לא יכול להיות מקום בזמן מסוים שהיא תהיה הבדלה. אם אין הבדל מוחלט, אז גם באמת אין מקום בזמן שיש לו הבדלה. בסדר. אולי אין מקום בזמן. הוא שואל, אני חושב, יש בעצם זה בכלל שיש שאלה, יש נוכחות של מישהו ששואל בכלל, אז כבר יש לך את הבדלה. אם זה היה מוחלט, מה היה יצא גם? אז מה, זאת אומרת, זה שיש את השאלה ואתה שואל, זה מחויב. עכשיו בוא נשאל אם יש הבדל או אין הבדל, ונכריע, מאחר שיש לנו. אתה שואל ואת השאלה, אז זה הוכחה שיש הבדל, נכון? שגם יש הבדל. שגם יש הבדל. עוד פעם, מה אתה אומר? אתה אומר כזה דבר.
זה שיש שאלה ושואל, זה בטוח. עכשיו נשאל, האם יש הבדל או אין הבדל? אז בואו נוכיח, מאחר שכאן אנחנו כבר מאמינים שיש שאלה ושואל, או הנחתו את זה קודם, אז יש לנו הוכחה שיש הבדל, כי אם לא היה שום הבדל, איך יש שאלה ושואל? אבל ממה שיש שאלה ושואל? אולי אין הבדל ואין שאלה ואין שואל? אבל אם אין שאלה ואין שואלה, אז איך יש שאלה ואין קורה? לא, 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 אין שאלה ושאלה, לא, לא, אין. אז מי אומר טען? אין, אף אחד לא אומר טען. מי אומר שאף אחד לא אומר טען? מי אומר שאף אחד לא אומר טען? אולי אין הבדל בין מישהו שאומר טען למישהו שלא אומר טען? עוד פעם. איך מהתחלה נקודת את החברת הראשונה? ומי שישתגע? איך יש נקודת שאלה הראשונה? מי שישתגע? זה מדביק אותך לאיזושהי פינה? מי שישתגע? דבר הלא יכול לקרות יותר, אוקיי? כמו משוגע. לא, אבל מה קורה עכשיו? עכשיו, מה קורה עכשיו? תן לי להסביר לו שנייה. תן לי להסביר לו. עוד פעם. אתה אומר כזה דבר. אתה אומר, תראה. אם נאמר שלא יכול להיות שאין הבדל, כי אם לא היה שום הבדל, אז זה שיש מישהו ששואל אם יש הבדל או אין הבדל. עצם זה שיש מישהו ששואל אם יש הבדל או אין הבדל, זה הוכחה שיש הבדל. כי אם לא היה שום הבדל, אם לא היה שום הבדל, אז מאיפה בא השואל ששאלת השאלה? נכון. נכון? יפה. אבל מי אמר ששואל את השאלה? אבל איך יש מישהו ששואל על השואל בכלל? אז איך יש דו-שיח? מי אמר שיש דו-שיח? אבל... זאת אומרת שאתה... זאת אומרת, מה אתה אומר? זה איפה אני אומר? אולי אף אחד לא אומר כלום אף פעם. אולי אף אחד לא אומר, לא אמר ולא אמר, ואנחנו לא מדברים עכשיו. אולי. יכול להיות. אבל אנחנו מדברים שאנחנו מדברים. אין הבדל בין זה שאנחנו מדברים ולא מדברים. אנחנו מדברים הכל. לא, אולי אין הבדל. אתה, יש לך הנחת יסוד שאומרת, יש הבדל ויש שאלה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אבל מי אמר שהיא נכונה? אתה כאילו אומר, אוקיי, בוא נניח שיש שאלה, ואז אם יש שאלה, אז כבר בעצם הנחת שיש הבדל, אז כבר אין טעם לשאול אם יש הבדל או אין הבדל. כי כאילו זאת הנחת יסוד ה... עצם זה שהנחת שיש שאלה אם יש הבדל או לא, כבר הנחת שיש הבדל. עצם זה שאתה מניח שיש את השאלה הזאת, כבר הנחת שיש הבדל. אז אתה מוכיח, אתה אומר, למה הוכחה שיש הבדל? כי אני שואל את עצמי. אולי אתה גם לא שואל את עצמך. אז אני אומר, ההבדלה מתחילה בכלל שהתחלת מנה משהו. זו אז כבר התחלת הבדלה. התחלת משהו? אבל מי אמר שהתחלת משהו? עכשיו אני אסבר לכם את זה עוד טיפה. תקשיבו. להגיד מי אמר שיש שואל ומי אמר שיש שאלה, זה שכל קטן. להגיד, אוקיי, אז מי אמר שיש שאלה? אולי אין שאלה, אולי אין שואל. זה עוד שכל קטן. כי אתה תגיד, אולי אין שאלה, אין שואל, אבל עדיין יש הבדל בין יש שאלה ושואל לאין שאלה ושואל. מי אמר בכלל שיש הבדל במצב שבו יש שאלה ושואל לאין שאלה ושואל? בהתחלה אתה אומר, אוקיי, מי אמר שיש שואל? אולי אני לא שואל כלום. עכשיו זה נראה מטורף, אולי אני לא שואל כלום, איך אפשר לשאול כלום, אבל אני שואל. אולי אין שואל. כן, אולי אין שואל. כאילו מי אמר שיש שואל, אולי אין שואל. אבל מי אמר בכלל שיש הבדל בין יש שאלה לאין שאלה? מה אתה הבנת, אדוני? שאולי כל האפשרויות מתקיימות ולא מתקיימות, ואין הבדל ביניהן. בזה שאת חווה שמתקיימת איזו אפשרות אחת, רק אפשרות. וכולי. אני אסביר את זה עוד פעם. אם בן אדם אומר לעצמו, מי אמר שאני שואל בכלל שאלה עכשיו? מי אמר שאני חושב עכשיו מחשבה? זה נשמע מטורף, איך אני יכול, מה זאת אומרת, אני לא חושב מחשבה, אני מתכחש לעצמי, אבל אני אומר, זה עוד התכחשות קטנה. התכחשות יותר גדולה, זה מי אמר בכלל שיש הבדל במצב שאתה חושב ובמצב שאתה לא חושב. זה כאילו בכלל לא מגיע משום מקום, זה בכלל לא אפשרי, כאילו מה זה אומר בכלל? כי להגיד, אוקיי, אז אולי אני לא חושב כלום, אולי אני לא קיים, זה אתה אומר, עוד איכשהו נכניס את זה פנימה. אבל אולי אין הבדל בין מצב שאני קיים למצב שאני לא קיים. זה כאילו משהו שאתה... מה זה אומר בכלל? נגיד, אולי אני לא חושב, אולי אני לא שואל. זה אתה עוד אומר, אוקיי, לא יכול להיות, אני מרגיש את זה, אבל אולי אני לא מרגיש נכון. אולי אני באמת לא שואל כלום, אני לא יודע כלום. ויש מצב שאתה אומר, רגע, אבל מי אומר בכלל שיש הבדל בין מצב שאני שואל למצב שאני לא שואל? שאלה זה שאלה. זה דבר שהוא בכלל לא הגיוני ולא אפשרי, וזה לא משהו לא נכון. רגע, שנייה, אני לא אומר, אבל אם אני שואל, אולי אני בכלל לא שואל, אז בכלל אין כלום. אין אני. אז למה אתה רגיל בכלל שיש הבדלים, יש שואל, יש הבדלים, יש שואל, אין שואל? אני אסביר לך, כי גם אם, אני אסביר לך, הבנתי, אני אסביר לך, כי אם המוח שלך הצליח להתכוונן לא, אוקיי, אין שאלה ואין שואל,
נגיד שכל המחשבה תשב, או כמעט כל המחשבה תשב עלו, כי אין שאלה, אין שואל, אין שאלה, אין שואל, אין כלום, בסדר? אבל עדיין יש חיסרון. כי זה כאילו אין כלום ולא יש משהו. כי עדיין אתה מבדיל בין יש לאין. גם מחשבה שממוקדת באין, גם מישהו שלא יודע שהוא קיים, כאילו במובן של הוא חושב שהוא כלום, גם מישהו שחושב שהוא כלום, הוא עדיין בחיסרון, כי הוא עדיין אומר, אני כלום ולא משהו. אין כלום, אין כלום, זה רק אחד, זה רק אחד, זה רק מהות, זה רק מהות, זה רק אחד, זה רק מהות. אבל יש תחושה? יש תחושה? תחושה יש. אבל זה לא כלום. אני יודע, זה לא במאה אחוז, אז אני מסביר לך, כדי להגיע למאה אחוז, אתה צריך ללכת עוד אחורה. תראה, זה נכון, זה נכון, שאם בן אדם היה מגיע למאה אחוז של הכלום, אז זה כבר לא משנה כלום, בסדר? אבל אני מסביר לך שגם מי שיצליח לכוונן את המוח שלו למקום של זה כלום, אני כלום, אין כלום, אני לא חושב כלום, לא יודע כלום, לא זוכר כלום, לא רוצה כלום, לא מבין כלום, הוא עדיין ירגיש חיסרון. כי הוא לא באמת בכלום. נכון, אבל אני מסביר לך למה הוא לא בכלום. הוא עדיין מבדיל בין כלום למשהו. הוא עדיין אומר, אני כלום ולא משהו. אז אני נותן לו טיפ, תקשיב, אתה רוצה גם את המשוכה הזאת לפתור אותה? כי הוא אומר, אז מה האמת? אז אני קיים או לא קיים? אז בהתחלה הוא חושב שהוא קיים, ואז הוא אומר, רגע, אבל יש מהות, והמהות מכילה את הכל, המהות ממלאת את הכל, אז אני לא קיים. אבל הוא עדיין, אז הוא כאילו הולך למהות, וגם במהות יש חיסרון. ולמה גם במהות יש חיסרון? כי הוא מבדיל בין מהות לצורה. כאילו, גם אם אתה תחשוב שהכל זה מהות, ואתה כאילו תכוונן את המוח שלך להכל מהות, רק מהות, רק מהות, אין הבדל, אין הבדל, עדיין אין לך חיסרון. למה יש לך חיסרון? כי אתה מבדיל בין מהות לצורה, ואז אתה צריך להגיד מי אמר שיש הבדל בין אין ליש. שזה לא הגיוני לגמרי. ואז המוח שלך ייגמר וזהו, וסיימנו, ואין יותר כאילו. אבל אין, הדבר הכי שאני רואה בין אין ליש, שזה צורה של אין, שזה צורה של יש. רגע, שנייה, אתה חכה. לא, אבל אני אומר, למה שאני לא אשאל, אולי אני לא מודע בכלל. לא מודע בכלל. לא קיים כהוויה בכלל. אני מסביר לך. אני מסביר לך שגם אם אתה תשאל את עצמך, אולי אני לא קיים, ונניח שתצליח לשכנע את המוח שלך שאתה לא קיים. אז קודם כל זה לא יעבוד לך במאה אחוז, כי אתה תצטרך לתחזק את המחשבה שאומרת, אני לא קיים. וזה לא יעבוד לך, בקיצור. אני מסביר לך שזה, אתה תסיים את הלופ, ותשאל את עצמך, מי אמר שיש הבדל בכלל בין קיים ללא קיים? זה כאילו יותר לא הגיוני מאשר להגיד, אני לא קיים. אבל בני לא קיים הראשון, הוא לא הגיע לאני לא קיים האפס. נכון, אני מסכים איתך, נכון. אז הוא שואל, אני לא יודע גם הוא שואל באמת. כי לא יודע את אני לא קיים באמת. אני מסכים, עוד פעם, עוד פעם. אני אומר, שהוא שואל, מי אמר שיש הבדל בין כלום ליש, נגיד? הוא לא היה בכלום באמת. הוא לא היה בכלום המוחלט, הוא היה בסוג של כלום. אז גם השאלה שלו זה לא שאלה באמת. אתה לא יודע מה זה כלום. אבל גם נכון, זה גם נכון. זה נכון מה שאתה אומר. זה כמו להגיד, עד שאתה לא יודע את האמת עד הסוף, אתה אף פעם לא שואל שאלה באופן מוחלט, באופן אמיתי בהחלט. נכון, זה גם נכון. זה נכון. זה כמו להגיד, בשביל להגיע לסוף, אני צריך לשאול באמת מה האמת. אבל אם אני עוד לא ידעתי לאמת, איך אני יכול לשאול באמת מה האמת? אתה הבנת? זה כמו להגיד, אוקיי, אבל כדי שלהגיע לסוף, אני צריך לשאול באמת לדעת מה האמת. אני באמת רוצה לדעת מה האמת, אבל אם עוד לא ידעתי לאמת, אז גם השאלה מה האמת, גם היא לא שואל אותה באמת. זו אותו שאלה. כן, לא, לכן אז תגיד, אז למה השאלה היא לא, אולי אני לא כמשהו אפילו משהו. כמשהו שאני לא מודע בכלל לכלום. תשאל את השאלה הזאת, אין לי בעיה שתשאל אותה, אני רק אסביר לך מה יקרה אחרי. למה בהיגיון אני צריך את ה... דווקא השאלה הנכונה היא לשאול, אולי אין הבדל בין כלום למשהו, ולא, כי אולי אני הכלום המוחלט. אני אסביר לך, כי אפילו כשאתה שואל את עצמך, אולי אני כלום, אולי אני לא קיים, אולי אני כלום, אולי אני המוחלט, מה שאתה רוצה, עדיין המוח שלך אומר, אוקיי, אבל בוא נסכים שיש הבדל בין זה להפך. בוא נסכים על זה. ובוא נסכים על זה, הוא אחראי לחיסרון. בוא נסכים הזה של תראה, כאילו המוח יגיד לך אין בעיה, מבחינתי גם תאמין שאתה לא קיים, רק תסכים איתי שיש הבדל בין המצבים. המוח שלך מוכן להשתכנע בהכל, אפילו הוא יהיה מוכן בלית ברירה להשתכנע שהוא לא קיים. אבל לדבר אחד הוא לא ייתן לך לשחרר, להגיד לך לא, אבל תסכים שיש הבדל בין קיים ללא קיים, יש הבדל בין יש להם.
זה תסכים. עכשיו תגיד קיים, לא קיים, כן קיים, זה דמיון, זה מציאות, זה חלום, מה שאתה רוצה תגיד. אבל תסכים איתי שיש הבדל ביניהם. ואני מסביר לך שכל זמן שהמוח מבדיל בין יש לאין, הוא תמיד ירגיש חיסרון. אם הוא יחשוב שהוא אין, הוא ירגיש שהוא חסר, שהוא לא יש. אני צריך לדבר מסה קריטית במוח כדי שהוא לא יבדיש, או שהוא צריך לצאת ממנו. שנייה, אתם כן. אתה הבנת אותי? מה אתה חושב שהבנת? כאילו שהמוח, זה לא כך מבין, כאילו... יש מחויב אחד שהמוח לא נותן לך להיפרד ממנו. המוח, השכל, המציאות, לא משנה איך תקרא לזה, לא יכול, זה. רבי נחמן אמר, יש רוח שטות שהוא חכם יותר מכל העולם, ואף על פי כן הוא רוח שטות. יש בעולם שיגעון, שהוא יותר חכם מכולם, כאילו כולם אמינים, ואף על פי כן הוא שיגעון. מה זה רוח שטות הזאת? זה הדבר הזה. שכולם מאמינים שיש הבדל בין יש להם, כולם לא יוצאים מן הכלל, גם הוא שחושב שהוא קיים, גם הוא שחושב שהוא לא קיים. מה שאתה רוצה, לא משנה מה אתה חושב, אתה עדיין מבדיל בין זה להיפך. לא משנה מה אתה חושב. אז איך אני יכול לא להבדיל? שזה גם שאלה כאילו משלה, כאילו אתה, איך אני לא מבדיל? כאילו... לא, איך אתה יכול להבדיל בכלל? כן. אתה לוקח את ההבדל ושואל מי אמר שיש הבדל? אני. אני אמר שזה נכון. אתה בטוח שיש הבדל? יש הבדל בעיניי נראה לי. הבנתי, זה דרך למוסס את זה. כי אם אני אומר איך אני בכלל יודע שיש הבדל בגלל הצורה, איך אני יודע שיש הבדל? לא איך אני יודע, זה לא בדיוק איך אני יודע. זה האם אני בטוח שזה ככה, זה השאלה יותר מדויקת. זה לא איך אני יודע. איך אני יכול להיות בטוח? איך אני יכול להיות בטוח? תקשיב. לא יודע איך אתה, אני שאלתי אם אתה בטוח. אני לא יודע, שאלתי אתה בטוח, ומה יכול שזה ככה? לא. אז למה אתה אומר שזה ככה? סתם. אתה לא מבין שאתה סתם עושה פה מניפולציה? אתה לא בטוח במשהו ואתה אז אתה מאמין בו. אבל זה כמו ש... זה... כן. נכון. ויש לי הרבה דעות שאני אומר זה ככה, אבל אם אני מכנס בהם אני... אז הנה מה יש לך, אתה מאמין לכלום. אוקיי, אז אם תרצה לצאת את המשחק, תחליט שאתה לא מאמין לכלום ואתה בחוץ. לא, זה לא רק להאמין, זה כאילו זה באמת... אמרתי לך, אמרת, אני מאמין לזה, אז תחליט שאתה לא מאמין, ותהיה בחוץ. למה אתה אומר שאני נוגע בזה קצת? ורק אני זה בורח. כאילו... שים לב איזה מניפולציה הוא עושה, אמר, אני נוגע בגוף ראשון, זה בורח בגוף שלישי. כאילו, זה יש לי בחירה, זה אין לי בחירה. אולי זה הוא נוגע בי ואז אני מבריח אותו. אולי זה הוא נוגע בי ואז הוא בורח. אולי אני נוגע בו... ואז אני מבריח אותו. אבל הוא לקח את האופציה של אני נוגע בו והוא בורח. כאילו זה שאני נוגע בו זה בשליטתי, זה שהוא בורח זה לא בשליטתי. יכולת להגיד אני נוגע ואני מבריח. יכולת להגיד הוא נוגע והוא בורח. יכולת להגיד אני נוגע והוא בורח. יכולת להגיד הוא נוגע ואני מבריח. איזה אופציה לקחת? את האופציה של אני נוגע והוא בורח. למה לקחת דווקא את הניסוח הזה? אני כבר מנסה לזכור... למה לקחת דווקא את הניסוח הזה? אה? אז אני מסביר לך, כי אתה מנסה להסיר אחריות. נכון. אתה אומר, אני נוגע, אז אני רוצה, אבל אתה יודע למה זה לא מצליח לי? כי הוא בורח. מה? זה כי אתה מבריח אותו. בוא נחזור שנייה למה שאמרתי, כאילו, שאני צריך לעשות. למה? כי כשהוא מדבר איתי אוטומטית, אני מתמלל את מה שהוא אומר למהות של זה. אני מתמלל את המהות, אני פתאום הוא מחליף לי, יש לי בחירה, אין לי בחירה. שנייה, אני רוצה כאילו... עכשיו, כאילו... איך אני... מה אמרנו כאילו במשפט? אמרנו שבמקום קודם זה משפט שזה כאילו, על זה צריך לעבוד. כאילו, לנסות למוסס את זה. איך אני יודע שיש הבדל? סלש, האם אני בטוח במאה אחוז שיש הבדל? אני רוצה לרשום את זה. לא, לא, אתה יודע, אתה צריך לקרוא. יש לך את זה רשום פה. איפה? פה. עד שיקח לי לראות איזה קודם כל שייקח למחשב. טוב, אז בינתיים... איך אמרנו? המשפט. האם אני בטוח שיש? מי אמר ש... לפי מה אני מניח שיש הבדל? לפי... למה אני חושב שיש הבדל? האם אני בטוח במאה אחוז באופן מוחלט שיש הבדל? שיש... הבדל... לפי מה אני מניח שיש הבדל? במה עוד אמרת? תראה את הדוגמה. האם אני בטוח במאה אחוז שיש הבדל?
מסגנן לך את זה אחרת, האם אני בטוח באופן מוחלט, ב-100%, ללא ספק, באופן שונה אפשר לחשוב אחרת. סתם, זה לא באמת משנה, זה כאילו תעלה את הרף למצב ש... לא, תעלה את המשפט האחרון, כאילו, אתה צריך לדעת, אתה צריך...